שלום חברים וערב טוב, יום שלישי, השביעי בנובמבר, ואנחנו אחרי מחזור 11, מחזור הבלהות, ובדרך כלל אתם מכירים כמו כל שבוע שאני כותב איזשהו פתיח, אבל באמת השבוע פשוט אין מילים. אז אנחנו נדלג על הפתיח, נרוץ מהר להסתכל קדימה למחזור 12, כי אנחנו כולנו רוצים להשאיר את השבוע הזה מאחורינו. מזכיר לכם כרגיל, לעשות לייק, סאבסקרייב, רייטינג, זה משנה לנו את כל האלגוריתמים ועוזר לנו לגדול. אנחנו רואים כל שבוע איך כאילו ככל שעושים לנו יותר לייקים וסאבסקרייבים אנחנו נחשפים ליותר אנשים, אז בבקשה תעזרו לנו עם זה. איתי הערב, עומרי וייס. אהלן, אהלן, איזה משחק כיפי אנחנו משחקים, אה? מחכים, מצפים, מקווים, כל השבוע מתרגשים. אין על פנטזי, תאמינו לי. יש אנשים שסיימו את השבוע בעשרה, בנקודות לא... בעשרה, אני ראיתי גם בטוויטר העולמי גם 5 ו1 וכל מיני דברים הזויים, כן, באמת. ואדיר שמשי, מה העניינים? אהלן, אהלן, ערב טוב. אני דווקא אוהב שיש שבועות כאלה, כי זה כל כך מדכא שיש אנשים מסוימים שמפסיקים לשחק, ואז הסיכוי לעלות באוברול רנק עולה. אז מסתכל על חצי הכוס המלאה. אני חייב להגיד שכאילו, זה כנראה ההתבגרות שלי בתור שחקן FPL, אבל זה לא מזיז לי, פשוט. כזה שבוע, פשוט לא... אני כזה... אף אחד אחר, זה לא שאנשים הביאו 70 וכאלה. פשוט כן, שבוע... זה... ברמה היחסית אפשר לקרוא לזה שבוע סבבה, כאילו, אף אחד לא ברח לך, אף אחד לא, כן. כאילו, עשה יותר מדי, לא נפגע, נפגעת כמו כולם, אני מניח, קצת יותר, קצת אני פחות, אפילו כל עם אחד והמצב חצי שלו. ירוק, כן. אתה בכלל, בטח שתשמח, זה אה, מעניין. מה מה יש לך להיות עצוב? טוב, אז אה, היום כרגיל נדבר קצת על המחזורים הבאים, על השינויים בלוז שאנחנו רואים, נעבור על כל העמדות ונעבור על המהלכים המתוכננים, כולנו עם שני חילופים ביד ויש לנו הרבה מחשבות. נסיים עם השאלות שלכם כרגיל, ועם זה נצלול פנימה, הטופ של הליגה שלנו. כרגיל, הפעם חזרנו לטופ 7 כי אין יותר נפוטיזם באזור. וייס, אני מבין, אח שלך התרסק. לא, הוא ירד 2 מקומות, הוא מקום אה, 12 אצלנו, הוא הבנתי. עוד יחזור. יפה, יחזור. יפה. אוקיי, אז מקום שביעי, עידו אביב, עם שבוע אימתני של 29 נקודות. אלכס מויסיב, עם 39 נקודות, שבוע טוב במקום השישי. אוהד לוטן, 45 נקודות, זה כמו 90 בשבוע אחר, מקום חמישי. מקום רביעי, דוב גרנר, 44 נקודות, גם שבועות זה. רוי פריינטה פארי במקום השלישי, עם שבוע חלש מאוד של 28 נקודות. רן מזרחי הטירון, 42 נקודות במקום השני, ובשבוע השני לפחות ברציפות, נבו הרשקוביץ במקום הראשון, 34 נקודות. שאפו גדול לכל מי שברשימה פה, כולם פה רנקים עמוק בתוך ה-100K, ויפה מאוד חברים. כפיים. כל אוקיי, הכבוד. ועם זה נעבור לאיך הלך לנו השבוע. יש פה סיפורים מעניינים. אנחנו לפי הרנק שלנו, אדיר, מתחילים איתך. כן. ראינו כאלה עם רנקים טובים, עם שבועות טובים, בואו נראה כאלה עם שבועות פחות טובים. 22 נקודות, החזר יואו. אחד בלבד, אקרוס דה טים, בואן עם הגול שלו. מה אפשר להגיד? כאילו, כל החשודים העיקריים, צימקס, דין, לא דין, סליחה, קאש, טיילור, סאקה, סאלח, סון, ווטקינס, אלוורז, אהלנד, קפטן, הכל לא הלך, אפילו ברן שחשבתי להרכיב נפצע יצא למחצית, לא נורא. מסוג השבועות האלה, כאילו, אתה יודע, יש את הקלישאה שאומרת שזה מחזור רע לחוות בו מחזור רע, זה מחזור טוב לחוות מחזור רע. אז אני מסתכל על זה ככה, כאילו, כולם נפלו יחד איתי, לא כזה נורא. אתה יודע ש-22 זה כביכול מתחת למינימום של המינימום שאתה אמור להביא, כי אם כל ה-11 שלך עולים ל-60 דקות ולא מקבלים צהוב, אתה עם 24 נקודות. לגמרי, ועוד אני, אין לי פה איזה פיגוע כמו דוגי או רומרו, פשוט כולם עם בלנקים, אחי, אחד אחרי השני. יפה. וכאילו, המרחק שלי מהסייפטי הוא כאילו, כמה, 7 נקודות, אז זה מעודד אותי, כי אני אומר, טוב, במחזור רגיל אני יכול להביא 7 מעל הסייפטי בקלות. כן, אז זאת הפנים לשם. יפה.
אוקיי, אני עם חצי ירוק, שבוע די טוב הייתי אומר, עם 34 נקודות. חצי ירוק קטן, כמו שאתה איזה 6-7 נקודות מתחת לסייפטי, אז אני בערך הפוך, 6-7 נקודות מעל הסייפטי. שלושה החזרים משמעותיים שהיו לי, זה החבר'ה של ניוקאסל, טריפייר וגורדון ובואן. כל שאר הקבוצה זה בלנקים אחד אחרי השני. וכמו שאפשר לראות, יש לי גם 3 דגלים לשבוע הבא, אבל נדבר על זה אחר כך. זהו, שבוע טוב, ההימור שלי עם טריפייר עכשיו נתן לי את הביטחון, כל התיאוריה של הסגל הזה והוויתור שלי על סון היה לתמורה לטריפייר, וזה סבבה. אוי, נפל לנו וייס, מה שאומר שעכשיו רואים את הוידאו שלנו קצת קטוע. הנה הוא הנה חזר. הוא, הנה הוא. בולו הזמן לקבוצה מחילה שלו. חברים. אתה יש לא לי מבין, בעיית לא ראו אינטרנט אותנו, קצת. כי יש את השינויים במסך. אה. זה, הצטרפתי פה לנקודת גישה, מקווה שזה יסתדר. ישר לקבוצה שלך. כן, אז אין מה להגיד יותר מדי, 2 החזרים, וואו, גיי עם 5 נקודות שגם החזר עם צהוב, זה מרגיש חצי החזר, וגורדון עם הגול הזה שאלוהים יודע איך, ולא נפסל, אז כאילו, אפילו זה, כאילו, אפילו 2 החזרים האלה היו עם כוכבית כזה, כן. בואו נשכח את המחזור הזה, פשוט. יאללה, בואו באמת נסתכל קדימה, ונעבור באמת דרך הפיקצ'רס. יש לנו פה 2 טבלאות שאדיר ייקח אותנו, של לגו מאנה המוכר. דבר אלינו, האגדי. אדיר, מה אנחנו רואים פה? לגו מאנה האגדי, כן, כמו שעמרי אמר. אז הטבלה שיש לנו פה מציגה בעצם את המחזורים עד מחזור 20, וזה מראה גם את התאריכים שבדיוק המשחקים האלה אמורים לקרות בהם. מה שחשוב היה לי להעלות פה, זה פשוט תשימו לב שבמחזור 14, 15 ו-16, זה 3 מחזורים שבמהלך שבוע קלנדרי אחד. יש דדליין בשבת, דדליין בשלישי ועוד דדליין בשבת. מחזור 15 הוא בעצם באמצע השבוע. מחזור לגמרי, באמצע השבוע, כן. רגע, פעם ראשונה. זה מיד אחרי הפגרה, או שיש קודם את 13? יש קודם יש את 13. הבנתי. כן, יש את 13, יש ליגת אלופות שם גם, אם אני מבין נכון, ואחר מכן 3 מחזורים אחד אחרי השני, וזה בעצם לוקח אותי למקום של לחפש עכשיו שחקנים שאני יכול לסמוך עליהם שב3 משחקים הם יהיו שם. זה פחות זמן מבחינתי לחפש הרפתקאות, אני לא רוצה עכשיו לצלול לשמות, אבל באופן כללי כקו מנחה, פחות לקחת סיכון עם שחקנים שאנחנו יודעים שבמשחקים כאלה הם ישחקו 2 כן 1 לא, יכולים לצאת במחצית או בדקה 60, כל מיני דברים כאלה, וזה פשוט לוקח אותי לכיוון הטליסמנים, זה לוקח אותי לכיוון השחקנים היותר נעוצים, ואת כל קבלת ההחלטות אני חושב שלנו כרגע, אנחנו צריכים לשים את זה מעל ולפי זה להתפקס. אדיר, אז מרחיק אותך אולי טיפה מברייטון, לא? אדיר. בדיוק. אנחנו נדבר על זה גם בהמשך שנסתכל על שחקנים עצמם, וכאילו השחקנים האחרים שכן אני חושב עליהם, ועל מי אני לא חושב בגלל מה שאנחנו רואים פה. אדיר, בשביל מי שרואה ביוטיוב, דבר גם על מה הצבעים פה בטבלה אומרים. יש לך פה כאילו את הלוז כאילו ואיחוד החוסים גם עם המסגרות הנוספות. מה זה הצבעים? כן. קודם כל, גם בנוסף לזה, גם עוד מילה אחת, גם מחזור 18, 19, 20 הם יהיו כאלה. גם במהלך שבוע אחד, וגיים וויק 20 אמור להיות גם הכפול של סיטי. ו-18 הבלנק. 18 הבלנק. אתה כאילו בשבוע אחד יש להם בלנק וכפול, זה יהיה קשה מאוד לתמרון. וואו. בדיוק, אני תכף נדבר על זה אחר כך. לדרך שבה אני חושב שאני אתמרן את זה, זה יהיה מעניין, אני מחכה לזה מאוד. אבל כן, כמו שאמרת לגבי הצבעים, אז כמובן, כמו ב-FPL, בפוטו שלהם, זה בעצם אדום זה משחק קשה, צהוב זה משחק פחות קשה, אבל גם קשה, וירוק לפי הגוון שלו, משחק נוח פחות נוח. אנחנו רואים שלסיטי בעצם יש משחקים טריקים, אבל זה סיטי, אנחנו תמיד נרצה לחפש שחקנים משם. שימו לב מה שאני רואה פה, לקבוצות שנמצאות עדיין בלי-קאפ, שדווקא סיטי לא ביניהם, מהרגע שחוזרים מהפגרה ב-13, אפשר לראות את זה בשורות של ארסנל, יונייטד, ניוקאסל, ליברפול, יש להם ברצף עד, מה זה, מחזור 20 אמרת? כן. 2 משחקים בשבוע. אין להם אפילו שבוע אחד שהוא לא 2 משחקים בשבוע לכל הקבוצות האלה. אז כן, מחזק במיוחד את מה שאמרת עם שחקנים ניילד וכאלה. וגם מחזק לך באמת קבוצות שאין להם לא אירופה, נכון. לא ליקאפ, כמו טוטנאם, שאתה
באמת בטבלה כזאת אתה רואה את המרווחים ואת נכון. היתרון שבקבוצות האלה. אוקיי. לפני שאנחנו עוברים לטבלה הבאה, רק כמו שאמרת, לשים לב שב-18 יש את הבלנק של סיטי, ואמור להיות כפול ב-20 שעוד לא הוכרז רשמית, אבל מאוד מאוד סביר שזה מה שיהיה, פשוט מחכים להכרזה. עכשיו בואו נעבור לטבלה השנייה וניקח אתכם להעלות. הטבלה השנייה גם היא של לגו מאנה, ראינו אותה וזאת בעבר. הטבלת, נכון, טבלת אופ און אופ אוף, שבעצם מראה לנו מתי הקבוצות משחקים הטובות שיש לכל קבוצה, מתי אתה רוצה בעצם לעלות את הקבוצה, מתי אתה רוצה בעצם לרדת ממנה. עכשיו, מה שלי משך פה את העין, זה המשחקים הטובים שיש לסיטי לפני הבלנק ואחרי הבלנק, וגם לברנטפורד. עכשיו, מה שגם אנחנו יכולים לראות בלוח המשחקים הגדול שאין לנו זה פה כרגע, אבל בלוח המשחקים עצמו של כל המשחקים בסלייד הקודם, במחזור 18, לאסטון וילה יש את שפילד יונייטד בבית, לטוטנהאם יש את אברטון בבית, לארסנל יש את ליברפול. בעצם זה מחזור שהולך להיות טריקי. מה שאני חושב לעשות במחזור הזה, זה בעצם להעמיס את הקבוצה שלי עם סיטי וברנטפורד, לעשות פרי היט במחזור 18, ולנווט את כל הסיטואציה הזאת עם שחקנים ממש טובים למחזור 18, שלא יהיו לי בקבוצה, שזה שחקני טוטנהאם ווילה, שעכשיו בעצם אנחנו נתחיל להיפטר מהם בקרוב. זה מאוד ראשוני, אבל זה כיוון שכבר מעכשיו אני מתחיל להסתכל עליו, כי אז אני לא אומר להוציא את אלוורז המחזור, אין לי בעיה להוציא את קאש, כי אני יודע שאני ב-18 מביא אותו בפרי היט. זה ככה משהו מאוד ראשוני, אבל מעניין אותי לשמוע מה דעתכם. אגב, הדבר הזה יבוא ממש ממש טוב למי שעדיין לא השתמש בוויילד, מי ששמר את הוויילד עד עכשיו, ונגיד עכשיו חושב איפה להשתמש בו, אז זה בדיוק המחשה ממש טובה, למה שווה להשתמש בו ב-19. בעצם יש לכם בלנק ב-18, אם היה לי עדיין את הוויילד, האסטרטגיה שאני הייתי בוחר, זה בעצם סיטי וברנטפורד, נגיד אמבומו ועוד איזה טריפל סיטי, יהיה לכם כבר ממחזור 16, כי אנחנו רואים מ-16 יש להם לוטון ופלאס, ואז את הבלנק, ואז עוד כמה משחקים טובים, אז יהיה לכם נגיד 4 מהקבוצות האלה, סיטי וברנטפורד, ב-16-17 אולי להתחיל להוריד איזה 1, ב-18 לפני הבלנק להוריד עוד איזה 2, ככה שאתם תוכלו לספסל אותם, ובעצם לשרוד את מחזור 18, ואז ב-19 אתם יכולים לעשות את הווילד קארד, ופשוט להחזיר את כל השחקנים האלה חזרה, כי עוד פעם לסיטי ולברנטפורד ממשיך הרצף הטוב, אז ככה מי ששמר את הווילד זה אחלה הזדמנות לנצל אותו שם. צריך גם להגיד עוד משהו לגבי הפרי היט, כי בגדול הצ'יפ הזה זה צ'יפ שאנחנו אוהבים לשמור אותו לשלבים יותר עמוסים ומבולגנים בהמשך העונה, אבל העונה יש בה משהו די ייחודי שלא יהיו הרבה בלנקים וכפולים לקראת סוף העונה. לפי מה שבן קרלין פרסם, והוא די ימין והוא די הגורו של כל הדבר הזה של... האדמו"ר. כן, האדמו"ר שחוזה לנו את כל הבלנקים והכפולים, אז מה שאמור להיות זה מחזור חסר אחד גדול, יחסית, במחזור 26 או 27, אני לא זוכר בדיוק את המספר, ודאבל גיימווי גדול במחזור 37. יהיו עוד בלנקים או דאבלים מאוד מאוד קטנים, לקבוצה 1 או 2, כמו שאמרו לנו ב-20, איפשהו באזור המחזור 30, אבל לא יהיה משהו גדול, שאני כרגע חושב שאני חייב את הפריד כדי להסתדר איתו. אני כן הרגע רואה אמרת, תרחיש אבל שבו... 26, יש בלנק גדול. אתה יכול לנווט את זה באמצעות הוויילד. אם אתה תנווט את זה באמצעות הוויילד, ב-37 אתה לא תוכל לנווט שום דבר. נכון, אבל יש לך 11 מחזורים בין 27, ב-26 ל-37, אתה יכול לטמפלט את הקבוצה שלך בכיף, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. זה מרווח נשימה מספיק גדול בשביל לנווט את זה, ואני כן חושב שיש אפסייד עצום לפריד במחזור 18, כי אתה גם מרוויח את השחקני סיטי וברנטפורד בכל הלוז שעוטף את המחזור הזה, וגם מרוויח את השחקנים הכי טובים במחזור החסר הזה. במחזור שבו גם יש קצת עוד דברים בעייתיים, שאם אנחנו נסתכל על המחזור הזה בבידוד, אנחנו נראה את זה שארסנל נגד ליברפול. להוציא ליברפול ארסנל. להוציא ליברפול ארסנל, להוציא סיטי, להוציא ברנטפורד מי שיש לו. יש שם מה להרוויח, כאילו, אתה יודע, זה עוד, כמו שאמרתי הרבה פעמים, זה ראשוני, יש עוד זמן. מגניב, כן, ראיתי את זה רץ כבר על ידי כמה אנשים, כן. אז זה בעצם העקרונות שאני עכשיו מסתכל עליהם, שאני חושב מה אני רוצה לעשות קדימה. אם אני הולך בכיוון הזה, אז לדעת את זה ולא להיפטר משחקני סיטי וברנטפורד בהתאמה, וכמובן שחקנים נעוצים ולא נעוצים, לקחת בחשבון את כל מה שדיברנו עליו. מגניב, אוקיי. אז
זה נעבור עכשיו לחלוצים, מתחילים את הדיבור שלנו בחלוצים. לקחנו פה מדגם של החלוצים שאנחנו חושבים שרלוונטי לדבר עליהם, במיוחד למחזור 12 ובכללי קדימה. יש לנו פה את השמות הרגילים, אבל מי שמסתנן פה לרשימה זה אהוב הפוד, יקיר הפוד, ג'קסון עם השלושר שלו. האמת שזה המשחק הכי טוב של המחזור כאן, נראה אולי, לא יודע אם הכי טוב, פשוט הכי מעניין, שמע, נקרא לזה. הכי לא יודע איך מבדר. הכי מבדר. אני היה לא ראיתי פשוט דבר אירוע. כזה. וואו. כן. זה כאילו זה כל 2-3 דקות קרה לך או איזה בר שבודק אדום, כל או איזה 2-3 גול, או איזה דקות גול היה ור שנפסל. של 2-3 דקות. מטורף, זה מטורף. היה נראה כאילו סקריפטד לאללה. היה ממש מטורף. מרגיש לי שקצת רחמניים עם טוטנהאם השנה, כאילו אובר, גם עד האדום של רומרו היו צריכים להיות שם איזה 3 אדומים, בכיף. 2 כן, היה לו לרומרו ועוד לא זוכר למי. לאודוגי, הייתה לו כניסה עם 2 רגליים. נכון, שבכיף ממש הוא עלה את אדום. קפץ כזה באוויר. לא יודע. כן. לגבי ג'קסון, אבל מי לא יודע, עכשיו רואה את השלושה, ואולי לא צפה בזמן האחרון בג'קסון, או משהו כזה, ועכשיו חושב שזה איזשהו שינוי ביכולת, שהנה מתחיל לו הרצף, אז לא יודע, לפחות אני חושב, ואני חושב שאתם מסכימים איתי, שזה יותר תוצאה, הרבה יותר תוצאה של הנסיבות של המשחק, של 9 שחקנים, של ההתעקשות של טוטנהאם, להמשיך לשחק בקו הגנה כן, גבוה. זה היה מוזר. פשוט היה הזוי. הוא מה- בכלל לא היה טוב, ג'קסון. הוא לא היה טוב, הוא פשוט דחק 2 כדורים, כאילו שיעור מול שער ריק. זוכרים ששבוע שעבר אמרתי לכם, אנחנו נהיה חייבים למדוד את טוטנהאם כשהיא תיכנס למשבר הראשון שלה. סממנים אבל- ראשונים פה הם לא מה זה- חיוביים. רגע, אבל צריך לדבר על זה. יש מה זה משבר? ויש- קרה להם שנייה כמה בעיות, הם עשו חרקירי. זה כאילו... בוא'נה אחי, תחשוב שבמשחק הבא הם עולים בלי רומרו או דוגי, וונדרוון. מדיסון מדיסון. אולי? לא יודע מה איתו כן. שמדיסון נופל ריצ'רלסון- ללא מגע, בדרך כלל זה נגמר בחודש בחוץ. מהניסיון כן, שלנו בדיוק. איתו. זה שחקן שזה תמיד קורה איתו. כאילו, הוא נותן כמה משחקים טובים, מגיעה פציעה לא קשורה לחיים, פתאום כזה התראה גבוהה, מדיסון לא נצפה באימון, אוי אוי אוי, מה קורה? למרות כל הזמן אותו אני כן חייב לציין שכשהוא הוחלף הוא כזה אמר למה, הוא עשה כזה למאמן תנועות כזה של אני בסדר, אבל זה מוזר, כן. צריך לראות מה יהיה בסוף שבוע במסיבת עיתונאים, אבל תשמע, זה חתיכת משבר, זה לא... אתה יודע, נגיד, הם היו בלי הפסד עד עכשיו, להפסיד נגיד 1-0 מאיזה פנדל ואדום מוזר וזה, זה גם יכול ליצור משבר. זה בורח תוך כדי, לפנים. מה שאני אומר גם תוך כדי המשחק, הם לא הצליחו אתה יודע, אוקיי, קיבלתם אדום, ירדתם ל-1-0, אוקיי, תשארו כאילו עם צורה, תשמרו על הכבוד שלכם, אתה יודע, הם ישר... זה לא רק, כאילו, זה לא רק 9 שחקנים, גם 2 הבלמים שלהם יצאו, ואז הם היו צריכים לשחק עם ליצנים כמו דייר והויברג כבלם. לא, אמרסון אמרסון נראה לי רויאל, על אחי. הבלם. אמרסון על הבלם. אמרסון רויאל. כן. אני חושב שזה היה דייר והויברג, אבל לא משנה, ואז כאילו גם שאלו את אנג' אחרי זה, שאלו אותו כאילו, למה לא, אתה יודע, עשית התאמות, אתה ב9 שחקנים, אין לך בלמים, למה התעקשת על קו הגנה גבוה? ומה הוא ענה? פשוט כאילו, That's גאוני football, או mate. מטומטם, הוא אמר, It's just who we are, mate. כאילו, זה מי שאנחנו. כאילו, מצד אחד אתה יכול להגיד, וואלה, דבק בעקרונות שלו, ואיזה גבר, כאילו, מצד שני, אחי, כאילו, אתה לא רואה מה קורה. מה כל שה- כדור ארוך. אז זהו, נו, מה שאמרנו פה שבוע שעבר, אנחנו לא ילדים, ראינו כבר קבוצות רצות יפה 10 מחזורים. נראה לי פעם אחת ראיתי את בלקפול רצה 10 מחזורים ראשונים לטופ 6 ויורדים ליגה בסוף. בקיצור, אני לא אומר שטוטנהאם ירדו ליגה, אבל יכול להיות שאנחנו נראה שם רגיעה עכשיו. זה אבל כזה. צריך להגיד שמבחינת פנטזי אני אוהב לשמוע את הדברים האלה מאמן של קבוצה. שאני יודע ש90 דקות השחקנים שלי יתקפו ויחפשו לתת גול, לא משנה מה קורה. כאילו נרצחו להם כל שחקני הגנה, והם כזה, כאילו סון דקה 90 אחי הגיע עוד מול שוער. נכון. כאילו, אז אני אוהב את זה. כן, האמת זה סבבה לא, לגמרי. זה לא רע. טוב, עם ג'קסון הוורדיקט עדיין לא. כן. כאילו, זה גם יכול לספר את הסיפור של המחזור בג'קסון שלושה, כאילו... ג'קסון מה יש לו עוד עכשיו אותו מספר שערים כמו ווטקינס, ויותר מאלוורז, דרווין וסאקה. אגב, ג'קסון כל ודוקו הביאו לבד, כל אחד מהם הביאו יותר מהמון המון שחקני פנטזי ברחבי העולם. קבוצות.
כן, אחי, אני הבאתי 22, זה דוקו כמו לבד. דוקו, כן. כמה ג'קסון סיים? 17? 18? כמה זה? 16? כמה? הוא קיבל צהוב שם? מה היה שם? לא הוא זוכר קיבל בדיוק. צהוב. נכון, אולי הוא מתקרב להרחקה השנייה, האבל הזה. מאבל אחד טוב, לאבל שני. כן. ואתם כולכם יודעים כמה בוא אני נדבר, אוהב את... רגע, בוא נדבר, נו, אוקיי, אתה הולך אל לולי, אז אני מניח. מי האבל יכול להיות? איזה צחוקים, תשמע, תגיד בהחמצה לי, זה... שלו, וואו, וואו. אגב, זה וואו. שני שחקנים שאני סימנתי אותם כאבלים ממחזור ראשון של השנה הזאת. תנו קרדיט. אנחנו... כל הכבוד, גלאי האבלים שלך עובד. איזה החמצה, אבל, אה? וואו. איזה החמצות צחוקים. ברבים, אני מבקש. לא, הוא אבל מגיע הייתה אחת שם. למצבים, הוא מגיע למצבים, כאילו צריך להגיד את זה, זה מטורף. לא יאומן לראות אותו משחק כדורגל. כאילו, מפלצת מצבים, מפלצת מצבים. כל כדור שמגיע לאזור שלו מייצר מצב איכשהו. אבל ההחמצה זה היה פשוט תענוג לעיניים. אני, כאילו, היה לי רק את סאלח, לא קפטן, לא היה לי את דרווין. וואו, זה היה באמת אושר. הוא גם לא היה כל כך בשוק, הוא כאילו החמיץ את זה וכזה, טוב, זה קרה לי כבר איזה 15 פעם בשנה האחרונה. אתה כאילו, יודע שזה ולא רק- זה הדבר שהכי מעצבן אותי בו? שהוא כל הזמן מחייך? גם אחרי ההחמצות הענקיות האלה הוא מחייך, זה מעצבן אותי ברמות. רונלדו נגיד, היה עכשיו נשכב על הדשא, תולש חתיכה, בועט במישהו, אם הוא היה מחמיץ כזה דבר. זה מעצבן אותי שדאווין מחייך. אגב, דרווין לוקח את הפוקוס מסאלח, אבל גם סאלח באותו מהלך, כאילו, הייתה לו החמצה זה מטורפת, הוא לא החמצה. התכוון למסור. כן, הוא לא התכוון למסור. שמע, הכדור הולך כל כך הצידה שאני לא... כאילו, אתה יודע, עם עצמי, שאלתי את עצמי, באמת, כאילו, יכול להיות שהוא עד כדי כך החמיץ, כי זה ממש כדור רוחב. 100% לא, רוחב, זה- כאילו. ועדיין עכשיו- לגבי דרווין, עם כל ההחמצות שלו והכל, כאילו, פשוט הנטו, המספר מצבים שהוא מגיע אליהם, והוא פשוט כאילו, אין שני לו, אני חושב, בדבר הזה. אולי חוץ מאלן ואולי ווילסון, שמגיעים לכמות מצבים כזאת פר דקות, הוא עדיין, כאילו, אתה צריך להכין את עצמך להמון המון תסכול, ואתה יודע, לא להיות מושפע עכשיו מכל החמצה, כי זה יגיע, אבל כאילו, הוא עדיין אופציה לא רעה בפנטזי, הוא יחזיר, הוא בסוף מחזיר כאילו את הנקודות. כן, הוא בסוף מביא גם את המספרים, פשוט הוא מאוד מתסכל לצפייה. מאוד זה- מתסכל. אם היה לי עכשיו כסף לחלוץ בשבע, כאילו, וזה מה שהייתי מחפש, 7, 7.5, אז סביר להניח שהוא המועמד מספר 1 שלי. עם כמה שאני, כאילו, שונא אותו, וכנראה שאצלי בקבוצה הוא לא יהיה, אבל... כי אין לי פשוט את הסיטואציה הזאת של החלוץ השלישי, אבל... אה, לשניים הבאים פחות, כאילו, אני חושב שהטיימינג הזה טיפה פחות טוב, כי יש להם ברנדפורד אתה לא יכול וסיטי לתזמן אותו, לליברפול. אתה לא יכול לתזמן אותו, יכול לתת צמד לסיטי. עדיין, אני לא אכניס אותו לפני סיטי, אבל אני כבר ממורקר לי ווטקינס לדרווין ב-15, מתי שלווילה מתחיל להיות הרצף הממש קשה. זה מתיישב מעולה עם תיאוריית הפריד ב-18. כי אז אתה יכול בכיף לשחרר את ווטקינס ולהחזיר אותו בפריד 18. טוב, מה... אדי אנקטיה, קיבלתי ידיעה חמה לפני הפוד שהוא מת, שהוא פצוע. הוא בחוץ. מת או פשוט מחוץ למשחק מחר? לא יודע, אם ארטטה כבר מודיע שהוא לא ישחק בשבת, אז אתה יכול לתאר לעצמך. אז לא, צריך הוא לראות, הודיע שהוא לא משחק בשבת, נראה לי שהוא הודיע שהוא לא משחק מחר באלופות. נראה לי לגבי מחר. רק למחר, אני חושב לשניהם. צריך לעקוב, אבל זה לא נראה טוב, צריך להגיד. בכל מקרה, לא חושב שהייתי הולך לשם, כי הבנתי שג'זוס כבר כאילו יחסית קרוב לחזרה, הוא אפילו זומן לנבחרת ברזיל, ארסנל ינסו אבל גם לחלץ אותו חזוס לא מזה. ישחק מחר, לדוגמה. כן, ארסנל ינסו לחלץ אותו מזה, אבל בכל מקרה, כאילו, אנקטיה כרגע, מבחינתי הוא לא אופציה, עם מה שקורה שם. יש לך עכשיו גם מחזור אחד, ואז פגרת נבחרות, אז כאילו, אתה אומר כן. שסוס יחזור כבר עד מחזור כן, 13, אנקטיה... ואז אני מכניס את אנקטיה למחזור אחד, אמנם נגד ברנלי בבית, שזה כאילו טופ משחקים, אבל זה החלון כאילו שם נורא נסגר. מאוד טווח קצר. החלון אבל שם בהנחה והוא- נסגר. לא, בהנחה והוא כשיר בכלל, כאילו יש מצב גדול שהוא לא משחק בכלל, אז כאילו כל הדיון הזה מתייתר. כאילו גם אם הוא כשיר, לא הייתי הולך פשוט וזהו. טוב, בוא נסכם את החלוצים אז. אם יש לך עכשיו חילוף בעמדת החלוץ, לאן אתה הולך? אני מסתכל עכשיו על פרגוסון, האמת. שלא השלים 90 דקות פעם אחת העונה, או אולי פעם אחת. לא השלים 90 דקות, הוא עדיין, הוא פותח במשחקים האחרונים. פתח די, 2 האחרונים. לא יודע אם נעץ שם, אבל... זה לא היה נראה טוב שזה אגב, די שלו. כאילו לא היו טובים בשתי המשחקים האחרונים.
רגע, ועדיין, וייס, אם אתה מסתכל טווח קצר, פאנט לטווח קצר, 2 מחזורים כזה, אז יש להם עכשיו שפילד בבית, פורסט בחוץ, יכל להיות הרבה יותר גרוע. רגע, אתה חושב שאתה יכול להביא אותו עכשיו לשתי מחזורים ואחרי זה למכור? כאילו, כי אם כן סבבה. אבל אם כן, לא, אז פה נכנס, כאילו מה שדיברנו עליו לפני זה, של עומס המשחקים העצום הזה שהולך להיות לקבוצות, במיוחד אלה שמשחקות באירופה, וברייטון היא אחת מהן, שאתה יודע שפרגוסון לא ישחק שם מספיק דקות, אתה יודע שהוא לא יפתח לך בחלק מהמשחקים, כן, יעלה כן, מחליף. אני מסכים איתך, זה נטו לטווח קצר. אם אתה מסתכל על השניים הקרובים ורוצה לתקוף אותם, לא, זה רק למישהו כאילו... עם ויילד ביד יכול לעשות כזה דבר. אבל גם, לא, נגיד יש לך את אנקטיה ואתה רוצה לשדרג, אבל שוב, זה גם עדיין, לדעתי, כן, לא שווה את זה מהבחינה שכאילו הוא יכול לא לפתוח את שתי המשחקים האלה שאתה תכניס אותו אליהם. ראינו את זה קורה, כן, כאילו, בדיוק. עשרות פעמים. אני מהמר, זה הימור שלא מבוסס על שום ידע או מידע כזה או אחר, שהוא לא פותח את המשחק הבא. זה ההימור שלי, בעקבות שני המשחקים האחרונים והתוצאות שם. זה דעתי. הוא פתח בשתי האחרונים גם, שזה חריג מאוד נכון. לכשעצמו, אז כאילו אחרי שני משחקים שהוא פתח, יהיה זה מעניין מאוד לראות, יפתיע. גם יש להם ביום חמישי לדעתי משחק. פתח 4 אחרונים, אני מסתכל, הוא פתח 4 אחרונים, הוא אמנם הבקיע רק גול אחד ב4 האלה, ותמיד יצא באזור דקה 60-70, אבל אתה יודע, הפציעות וזה, נראה שזה כן נותנים לו את המושכות, פדרו נראה שם שהוא לא כל כך סומך עליו. לא. פאנט, אתה יודע, פאנט. אני חד משמעית הייתי הולך לדרווין במקרה הזה. חד משמעית. כן, לפניו. גם אני חושב. לטווח ארוך אני מסכים. אוקיי, טוב, בוא נעבור לקשרים. אז כאן כבר יש יותר אופציות לדבר. רוב ההחזרים שהיו השבוע הגיעו מהאזור הזה של הקשרים בתכלס. אם מישהו החזיק את פלמר, את ברונו, את גורדון, את בואוין, שם הגיעו הנקודות השבוע. דוקו, כמובן. אני באמת רוצה להתחיל עם דוקו, כי שחקן נתן 22 ואנחנו לא יודע כמה זמן איך אפשר שלא? לתוך הפוד ועוד לא מדברים עליו. מה אתם אומרים? יש פה, הוא עולה 6-6 או 6-7, לא יודע, משהו כזה, כאילו... 6.5, לא? 6.5? הוא הוא עלה בסיטי, בעצם כל עוד הוא עולה פחות מ8 זה גניבה, אם אנחנו... 6-6. 6-6, שאנחנו רואים אותו משחק כל כך הרבה. מה התפיסה שלכם? אני חושב שיש כיוון. יש כיוון. אני רוצה לתת כאילו איזה, כאילו ברור, הוא הרגע הכניס כאילו ב-22 נקודות, זה כאילו הרבה מאוד עטים עליו. בוא נדבר בעולם שבו הוא לא הביא 22 נקודות, שהוא הביא 7. כן. הביא 10. הביא גול ובישול. אז אני אגיד לך, איך אני רואה אותו? הוא ווינגר מסוג שונה מהפרופיל שפפ, הפרופיל הקלאסי של פפ שהוא אוהב. מה הוא אוהב? הוא אוהב את הגרילישים, גריליש מה שהוא הפך אותו להיות. ווינגרים כאלה שמספקים לו את השליטה הזאת בכדור באגפים, שזה הטקטיקה שלו, מה שהוא אוהב, בדיוק. ואתה יכול לראות גם שבמשחקים גדולים כמו ארסנל ויונייטד, שבמשחקים שפפ אוהב שליטה, אתה תראה גם שדוקו סופסל במשחקים האלה, וכנראה מהסיבה הזאת. שאגב, זה הרן עכשיו הוא כזה. בדיוק, אם אתה מסתכל על המשחקים הבאים של סיטי, אז יש להם צ'לסי, ליברפול, טוטנהאם ווילה, הבאים בתור. זה מהסוג משחקים שהוא יאהב את השליטה הזאת, ואני חושב באופן אישי שדוקו אולי הוא יפתח, אתה יודע, 1-2, אבל כאילו ברוב המשחקים האלה הוא דווקא יעדיף את השליטה הזאת באגפים, ויעדיף את גריליש לדוגמה. אבל הוא יכול לשחק גם בימין. יכול להיות אבל שדוקו הוא סוג של המחרז החדש. זה שהוא פוטנציאל התפוצצות כל משחק, בכל עונה יש לך את איזה מחזור שאתה מכניס אותו ומחליט להכניס אותו, אבל ואז אתה מקבל בום, את הספסול כאילו לראש שלך. יכול להיות שהוא איזשהו סוג של מחרז. הוא כן נראה לי, כמו שאמרת, מסוג השחקנים שישחק במשחקים היותר קלים, כמו שראינו בשבת את בורנמוט בבית, וכשיהיה להם ברלי בבית אז הוא ישחק, והוא מאוד מאוד מתאים לפתוח את ההגנות הצפופות והנמוכות האלה, וזה פשוט כאילו, אפשר להביא אותו בסוג משחקים כזה, זה לא הרן שאנחנו רואים שניצב מולנו, כאילו כרגע של סיטי. אז באמת אולי לריצה הזאת שדיברנו עליה, מ-16 עד, לא יודע, 20 ומשהו, יש להם כל מיני לוטונים, שפילד וברנלי, עם הבלנק הזה באמצע. זה אולי יהיה מעניין, במיוחד אם אתה עושה תפריעית שם.
כן, למה? אני באמת באתי להגיד, כאילו, באמת נראה אחלה אופציה והכל, אבל לפני הארבע הקרובים, אני לא רואה שום סיבה כרגע להכניס מישהו מסיטי, באמת, כאילו, ברור שהם ייתנו גולים שם וזה, אבל כאילו, לא יחלקו רביעיות כל משחק בארבע הקרובים שלהם. טוב, אוקיי, בוא, אז בוא נדבר על מי שגם סובל בערך באותה בעיה, שזה קול פלמר בעיניי, שהוא אופציה נהדרת, מציע המון, נראה טוב, אבל גם הלו"ז של צ'לסי כרגע לא טוב. המשחקים הקרובים שלהם בעייתיים, הם משחקים נגד סיטי עכשיו, ניוקאסל, ברייטון ומנצ'סטר יונייטד, רק ב-16 בעצם הלו"ז שלהם משתפר, וזה גם שחקן שכאילו אני שם עליו עין, אני לא הייתי מביא אותו לקראת הארבע הקרובים. אני כן רוצה פלמר, היתרון בו זה המחיר, פשוט הוא עולה 5, זה כל כך זול, שזה מאפשר לך פשוט כאילו דברים אחרים, אתה יודע, הרבה יותר טובים, ואתה יודע, ההחזרים שלו מבוססים בעיקר על פנדלים, היה לו 4 החזרים העונה, ו3 מהם עם פנדלים, אם אני לא טועה, או שהיה לו גם כמה בישולים, לא, אתה לא אבל, טועה. כאילו, פלמר זה פשוט המחיר, ב5 אתה לא מצפה כאילו, שאני אחזיר לך כל שבוע וכל שבועיים. אני בסדר, אגיד, הוא יחזיר פעם. זה יותר מזה, אוקיי. זה גם, פלמר זה הפוזיציה של המחיר הזה, של החמש, זה לא אותו פוזיציה שדוקו יושב עליו, זה שחקן שהוא שחקן ספסל, שאתה יכול אפילו לקחת את המגן הרביעי שלך ולפתוח לפניו בשבועות שיש לפלמר משחק ממש רע. אז אני כן לגמרי, אם הייתי עכשיו מחפש איזה משהו, נגיד לקצץ כסף מהקישור ולהעביר להגנה או להתקפה, לגמרי הייתי מסתכל על הכיוון של כמחליף פלמר. ראשון, הוא חלום. בדיוק, והרבה מהסגלים שלי בוויילד שעשיתי, בסוף הלכתי עם סגל שהוא הכי כל הכסף ב-11, אבל בהרבה מהסגלים שעשיתי בוויילד, פלמר היה המחליף הראשון שלי. לגמרי, חושב שזה כן מהלך טוב, גם עם הלו"ז הקשה כן, שלו, זה כי הוא 5, אז כאילו... אם זה מסתדר מבנית, הוא מעולה, כל מה שאמרתם פה נכון, ברור. פשוט אני כן אומר, אני כן חושב שאקטיבית, כדי להביא את פלמר, כפלמר לא הייתי עושה יותר מדי. כחלק ממהלך, אז כנראה שכן, גם צריך לראות איך זה מסתדר לכם בקבוצה, כי כמו שאמרת, יש משחקים שטוב לפתוח איתו על פני שחקן אחר, יש כאלה שצריכים את זה, של-11 שלהם יש משחקים קשים, זה כן, זה פשוט תלוי קבוצה כאילו בעיניי. כי כהעדפה לא הייתי מעדיף אותו לארבעה הקרובים, אבל כאילו ברור שהוא נכס בן זונה ב5 מיליון, מה? רק משוגע יגיד שלא. אגב, בנקודה הזו, מהסגלים שעשיתי בוויילד, הרבה בניתי, היה לי גם את גורדון וגם את פלמר. שוב, זה היה נכון למחזור 10, אני מניח שזה עדיין נכון. הרוטציה ביניהם הייתה נהדרת, ואז אתה כל פעם מעלה את הקשר הזה ב-5-7 עם משחק טוב, והשני יושב על הספסל. זה ממש... אז אם מישהו שוקל את הכיוון הזה, אני כן חושב שזה אחלה. בוא נדבר על אמבואמו. ממשיך, מת לא להחזיר עוצר. אותו כבר, יאללה, איך כמה הפצע אז, מזל חבל. יש לו. הוא בישל כל שבוע לגול תגידו על עצמי. המזל הזה. כל שבוע נגיד את זה, ובסוף לא אתה תראה יכול שיהיה לו לשמוע תקופה את זה. של 3 חודשים הוא לא יחזיר. לא, 3 רגע, חודשים. מתערב איתך שזה לא יקרה עד סוף העונה. רגע, בוא נשים את הדברים על השולחן. אני במחזור 14 מביא את אמבואמו. כאילו, אני עכשיו... כולם, נראה לי כן. כולם. יש שם... שמע, הוא אתם ייצור בעיה יודעים למי שאני לא אביא אותו. ברור לכם שאני לא אביא אותו. לא יכול אני לחכות. אביא את ינסן, ואני לא אביא את אמבואמו. תהיה פה מלחמת אזרחים יפה. אנחנו נהיה פה... אני אהיה נגדך במקרה הזה, לצערי, ניר. אני אהיה עם אמבואמו. בוין לאמבואמו ב-14, זה כתוב בכוכבים. יש דברים שלא... יש חוקים שלא עוברים עליהם. אמבואמו אצלי לא יהיה. אז עכשיו לפני ליברפול וארסנל, באמת, כאילו, אפילו אני לא מביא אותו, ואני כאילו... אם מישהו לא עקב, אני הסאקר הכי גדול, זה הבן אדם שאני הכי אוהב כנראה בפרמייר ליג, חוץ משחקני ליברפול. אז לפני ליברפול וארסנל עדיין לא להביא, אבל מ-14 גם מתחיל להם הרצף הטוב. באמת, אין סיבה לא להיות איתו. פשוט, באמת, כאילו, הוא מציע כל כך הרבה. הוא... כן, הוא ניר, רילנטלס, יש לנו הוא את... לא עוזב, הוא כל הזמן מחפש את ההחזר, זה מעצבן מאוד. כי הוא לא הכי כאילו סטאר, הוא לא הכי כאילו מדהים, הוא לא עובר את מבחן העין כל הזמן, אבל כנכס פנטזי, פשוט יש לו את כל הוויים, פה את פנדלים ו90 דקות, ומשחק חלוץ out of position לפעמים, וכאילו פשוט כל הדברים שאתה רוצה, כל הצ'ק, צ'ק, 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 צ'ק. אתה יודע לכל מה נכס תיארת עכשיו? תיארת גם את ברנדפורד כקבוצה. אמבואמו זה ברנדפורד. הוא הפנים הוא שלהם, הרוח חד משמעית. שלהם, כן. טליסמן.
מה שגם, עוד פעם, אני חוזר על עצמי, אבל גם מבואמו זה סוג השחקנים שאנחנו רוצים לריצה הצפופה הזאת של 15 עד זה 18. נכון. נכון. 3 משחקים הנייל. בשבוע, הוא משחק לכם את ה-270 דקות האלה, אתה יודע שזה בטוח. כמה שחקנים, כאילו, אין הרבה כאלה בליגה, אבל זה מסוג השחקנים שאנחנו צריכים לחפש. אין אותו הרבה. דבר, כאילו, אנחנו ממשיכים ברשימה, יש לך את סאקה, שהוא מאוד מאכזב. אכזבת מאוד מאוד העונה. מאוד מאכזב. סאקה, 3 משחקים אחרונים, 0.02 XG. רוצה לדעת כמה בעיטות בשלושה רק עכשיו משחקים נגד- האחרונים? אחת רק עכשיו כנראה. נגד אחת. ניוקאסל. בעיטה אחת בשלושה. 0.02. גם לא בעיטה טובה. לא בשלושה במצב טוב. משחקים בעיטה אחת לשער. גמר אותי, עדיין, גמר אותי, עדיין, חתכתי את צריך להגיד. הקבוצה, הוצאתי את ג'ונסון בשבילו, עליתי עם בלדוק וטיילור על הספסל בשבילו. אין, בלי סאקה החיים שלי היו כל כך הרבה יותר פשוטים ועדיין, כרגע. אחרי כל הדבר הזה, אני כאילו הייתי שם אותו אולי בטופ 2, אולי טופ 1, פריוריטי של קשרים להביא השבוע, גם אם לא היה לי אותו. רגע, בוא דבר אחרת. קפטן או לא קפטן השבוע? גם, ואני מוסיף, גם קפטן, עד עכשיו אני מתלבט כאילו בין סאלח לסאקה, זה באמת מאוד מאוד צמוד בעיניי. תשמע, הם נראים רע כאילו, אני יודע שברנלי זה פריים פיקצ'ר. ברנלי בבית. אני יודע, אבל שפילד בבית. אבל ברנלי נתנו שפילד נתנו לברנלי. 2 גולים אם אני לא טועה, אז כאילו... לא, אבל שפילד לפני שבוע היה ארסנל נגד שפילד בבית, וסאקה היה מזעזע. ברנלי יותר וכמה גרוע. נגמר? ברנלי יותר גרוע, כי יש להם אספירציות התקפיות. זה יותר גרוע. לא, גם היה 5-0 לארסנל. כאילו, נכון. סאקה היה מעורב רק בבישול אחד, אבל אתה נכון. יודע, משחק, תריץ את המשחק הזה שוב, כנראה שזה יהיה קצת לא, יותר... נכון. ברמה הרעיונית אתה צודק, אבל אני רוצה רגע שאם כל זה נכון והלו"ז טוב והכל בסדר והם יפקיעו רביעייה נגד ברנלי. אגב, כאילו יש להם קצת בעיות בהתקפה, אבל כאילו נראה מבטח סאקה בטוח ישחק, זה לא רלוונטי. סאקה ישחק. כן, אברץ חלוץ זה אולי... לא, טרוסארד יהיה חלוץ לדעתי. אבל זה כן מדאיג אותי, כאילו, אני לא... זה מה שאנחנו אני לא רואה רוצים את ארסנל. לקוות, אבל זה יהיה אברץ. זה יהיה לא אברץ. יודע. זה מגעיל אם זה יקרה, עזוב. לארסנל, ברנלי, וולס ולוטון בארבע הקרובים. זה אפילו לא רק הברנלי הזה, זה אני כאילו פשוט אפילו רואה אם את תסתכל. ארסנל, ואני לא יודע, אני לא נהנה, אני לא רואה את הקבוצה שראינו שנה שעברה, הם ירדו בכל כך הרבה פרמטרים, כאילו, מספרים שלהם נוראים, כמו שאמרתם, סאקה כאילו 0.02, אז אני הבישול אני לא רוצה- שלו היה, הוא הרים קרן, השוער כן, עשה איזה אני לא פאמבל יודע- כזה, וזה אני לא נרשם יודע אם אני בישול רוצה לסאקה. לקפטן, לא יודע אם אני רוצה לקפטן שחקן כזה, כאילו, בפורם כזה, במצב כזה, אתה מבין? כן. הכי מבאס זה שהם יקבלו את הפנדל ואין לך מושג אם הוא ייקח אותו או לא. זה כאילו הכי... עכשיו שאנחנו פה על הקשרים, זה זמן טוב לדבר על הקפטן לשבוע. זה שבוע, אני חושב, אולי הכי פתוח שהיה השנה לקפטן, כי באמת אין אופציה שצועקת מעל כולם. כמובן שאם היינו מגיעים לפה בעולם אחר, שסאקה בכושר טוב וזה, הוא היה no brainer והוא היה 150% שבוע הבא, אבל זה לא יהיה המצב. סאלח נגד ברנפורד בבית זה כמובן פיקצ'ר טוב, אבל באמת, מה... יש לך גם סון נגד וולפס, יש לך ווטקינס נגד סון... כולם בבית. חברים, רגע, יש לכם מרלין אהלנד נגד צ'לסי, אני כן. לא מבין כאילו את הדיבור, מבחינתי זה אהלנד כרגע. ארלינג אהלנד בחוץ נגד צ'לסי, אני פחות אוהב. מבחינתי כרגע כל עוד הוא כשיר, הוא עדיין המועמד המוביל, כשהמשחקים הם, כאילו, סאקה, שוב אמרתי, מה שאמרתי לגביו, אני לא מרגיש ממנו כרגע את לא יודע, את הרמה שאני צריך שלשחקן שלי יהיה כדי לקפטן אותו. אהלנד כן, כאילו, אהלנד עדיין, עזוב את הבלנק הזה נגד בורנמוט, זה כאילו, כמו שווייס אמר, תריץ את המשחק הזה עוד 100 פעם, ב-99 הוא יוצא עם 3. היה לו שם החמצה אדירה, בהתחלה. כן. אז רגע, קפטן, אז אתה אהלנד, עומרי, מה? אני כרגע על סאלח, ומאוד מאוד שוקל סאקה. אהלנד, לא יודע, אני לא... אפילו לא במחשבות כרגע. גם אצלי, אני איתך, סאלח או סאקה, ותכלס העדיפות שלי לסאקה. בגלל הפיקצ'ר. בגלל הפיקצ'ר, אני חושב שזה... פשוט כאילו, אני רואה מה קורה בברנלי כל שבוע באגפים שלהם, שחקנים שם זה פשוט חוגגים. העונה של לטרגט את אותן 3-4 קבוצות. נכון. אנחנו
כאילו רואים את זה כל נכון. שבוע. וצ'לסי ברן טוב, אני לא טוען שהם אימפריה עכשיו, אבל כן... לא, זה לגמרי נכון. זה לגמרי נכון. ואתה יודע, צ'לסי עלו בהרכב המלא שלהם למעט צ'ילואל, פעם ראשונה אתמול, ראית, אני יודע שיש גם את אנקונקו וזה, אבל פעם ראשונה אתמול ראית צ'לסי 11 שהם כאילו, אוקיי, זה 11 שכל אחד באמת בעמדה שלו, אין פה איזה משחקים כאלה, כל מיני הלוואות שהוא עשה כדי לכסות על פציעות. היה 11 עזוב שהם, קשה לשפוט את המשחק אתמול, אבל הם יציבים בתקופה האחרונה. הם קיבלו 2 מברנדפורד גם, אבל לא משנה. יש לנו את הטבלאות פה, של הטים דאטה, טאק ודיפנס, הם אמורים להיות גבוהים גם בזה וגם בזה, כאילו... בוא נראה בהגנתית. הם כן, עומדים על הנייר במקום הרביעי. צ'לסי אמורים להיות... כן, הם גבוהים כאילו, הם גבוהים בטבלאות האלה, הם קבוצה טובה. זה לא שאני אומר עכשיו, לאלנד יש מחזור טוב, לא. קיפטון בעייתי. קיפטון בעייתי, חד משמעית, אני לא עושה את זה בלב שלם. בחוץ נגד קבוצה שהיא במקום הרביעי ב-XGC. אני כבר יותר קרוב לסלח פשוט, סאקה פשוט, אני לא אוהב לקפטן שחקנים בפורם כזה. תשמע, בסוף יכול להיות שבדקה 90 אני... כאילו, מה זה בדקה 90? שאני אעבור לסלח, הוא קפטן מצוין, אני חושב שזה שבוע שכן יש כזה הזדמנות, שלא יהיה איזה מישהו של 190%, אפשר ללכת שנייה לנסות לגוון אולי, במיוחד שאתה, נגיד, אם אתה מחזיק את סלח וסאקה, אתה מקווה אם טעית בהחלטה זה לא יגמור לך את העונה. אם אנחנו כבר בטבלה הזאת של ה-XGC, אני רוצה להראות לכם אחרי זה נעבור למגנים. לא, אז כן, כשנעבור למגנים נדבר על זה, זה עכשיו... סבבה. עכשיו נעבור למגנים. לא, תראה את ה... רגע, לפני זה תראה את ה... לא סיימנו עם הקשרים, תראה את ה-XG ההתקפי, ניר. את ה-XG ההתקפי, אתה רוצה? כן. שגם פה, צ'לסי מקום שלישי, שוב. אשכרה. אמורים להיות טופ 3-4 לפי הנתונים. לפי ה-XG, חד משמעית. אבל מה שכן מעניין זה ברנדפורד, שגם פה הם גבוהים, שימו לב, מקום חמישי. וכמה ששמצנו פה את אמבואמו וכאלה, אנחנו עברנו רבע העונה קצת יותר, והם גם כקבוצה... יותר אפילו, גם עונה שעברה אתה יכול להכליל הם מוכיחים את עצמם ככוח, כאילו, זה לא פלוק. אני לגמרי חשבתי שכאילו השנה תגיע דעיכה בעקבות האירוע של טוני וראיה, ואוקיי, אני כבר יכול להגיד בלב שלם שלא, זה לא קרה, הם שמרו על הרמה, ואמבואמו זה טוני החדש, אפילו יותר טוב מטוני המקורי, מהבחינה הזאת שהוא קשר, והוא מעורב גם בנייחים מבחינת הרמות וכאלה, אז אני מאוד מחכה להחזיק אותו ב-14, וגם בכפול שלהם, וכן הלאה וכן הלאה, זה אחלה נכס. לגמרי. ארסנל קצת נמוך. קצת מאוד. קצת הרבה. קצת מאוד. לא ציפינו. מתחילת העונה הם שם, זה לא שזה כאילו... הרי הם פתחו את העונה עם הלוז הכי טוב, וישבנו פה ודיברנו בפוד הזה על איך כאילו נגד נוטינגהאם בבית הם יוצרים 0.7 XG כל המשחק, או לא זוכר את המספרים המדויקים, אבל ישבנו, דיברנו על זה, וזה לא משתנה, ואודגר ששיחק גרוע כל העונה, עכשיו כבר גם לא נמצא שהוא הבורג המרכזי של הקבוצה הזאת, מבחינת איך שהמשחק שלהם מתנהל, וקשה לראות. ראינו את זה. כן, ראינו את זה בשבת האחרונה, הם היו צריכים כאילו גול נגד ניוקאסל, ואתה רואה את המשחק ואין כיוון. לא, אבל אני חוזר למה שאמרתי גם שבוע שעבר, ולמה הלכתי עם טריפייר, ולמה אני חושב שגם המשחקים שלו נגד צ'לסי ויונייטד בבית הם משחקים טובים. ניוקאסל בבית, לא משנה נגד מי. כל קבוצה הם יכולים להחזיק. נכון, מסכים. ראינו את זה נגד סיטי. גם כשהם בלי ברן ובלי, איך קוראים לו, בוטמן, לא משנה. נכון. אבל לגבי ארסנל זה פשוט המשך של כל מה שראינו גם לפני זה. וכמו שאמרת, לא הפסקנו לדבר על זה. לגמרי. ואתה מצפה מארסנל של שנה שעברה, שהייתה יריבה toe-to-toe with Manchester City, אז הציגה כדורגל יותר טוב ממה שהיא מציגה השנה. אוקיי? זה לא מה שאנחנו מקבלים. זה לא... אם כבר, מבחינתי כיום הקבוצה השנייה, מבחינת פנטזי, כאילו, שהנכסים שלה מספיק התקפיים, זה ליברפול. כאילו שמציגה את הכדורגל ההתקפי הזה, שאתה אומר... מקום ראשון פה בטבלה. כן. אז אני אומר, כאילו, אתה יודע, סיטי זה סיטי, אני שם אותם במקום, אתה יודע, שתמיד אופציה טובה בפנטזי, ליברפול השנה, כאילו, אני רוצה להביא את הנכסים האלה, זאת הקבוצה שאני רוצה לטרגט, לא ארסנל. אבל הבעיה שמה זה הדקות. עכשיו יש לנו את כולם, חזרה. לא, אבל אני לוקח את זה לכיוון של הקפטן, שאם עכשיו אתה מתלבט על סאקה לסלח, אתה תראה את ליברפול 90 דקות, התקפי, טובה, סלח, חרמן לגולים, נופל ברחבה, פסים, עניינים,
סאקה וארסנל, כפרה, איזה אדישות, איזה רוגע. על הפנים. הוא נותן פייס לבן ווייט, בן ווייט מחזיר לו. כל המשחק ככה, טק, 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 טק. פס לג'ורג'יניו, פס לגבריאל, פס לסליבה, פס יש להם לגבריאל. המון פציעות. כן, לא, אני לא עכשיו מאשים את ארטטה או משהו כזה, אבל זה פשוט מה שאנחנו רואים. אני אומר את זה כן, כאילו לא מסכים. בקטע של לרדת עליהם. מסכים איתך. טוב. נחזור לקשרים. נחזור לקשרים. בואו נדבר על זה אחר לא. כך שבקבוצות שלנו, כל אחד עם החילופים שלו, מה שהוא שוקל. איי, איזה 2-3 קשרים פה עוד רציתי לדבר. לא, אז קח אחד. אחד, קח אחד. בסדר, אני צריך לבחור. אז אני אדבר על גורדון. אהוב ליבי. אז כן, אז רציתי, כאילו דיברנו עליו גם מחזור קודם וזה, ולשנינו יש אותו פה, לי ולניר, אבל נקודה מעניינת לגביו, כשווילסון יצא אחרי 60 דקות, מה שיקרה גם לא מעט, וגם אגב קרה גם היום נגד דורטמונד, אז גורדון עובר לשחק חלוץ, וראינו את זה כבר פעמיים, וזה יקרה גם לא מעט בגלל הפציעה של איסק, אני לא יודע אם עוד יחזור אחרי הפגרת נבחרות או שיש עוד זמן, אבל כאילו זה עוד איזה יתרון גדול לגורדון, גם ראינו שישר איך שזה קרה, החילוף הזה, והוא עבר לשחק חלוץ, 3 דקות אחרי זה, נגד ארסנל הוא השיג את הגול הזה, את הדחיקה הזאת, ויש לו בורנמוט משחק הבא, אז כאילו, אני חושב שהוא אופציה טובה, בתזמון טוב, מי שמחפש שחקן זול באזור המחיר הזה, אני חושב שהוא טופ כרגע. תומך. הבעיה שאין את מי להוציא בשביל להביא שחקן כזה. אתה לא תוציא את מיטומה, אתה לא תוציא את אמבואמה, אתה לא תוציא את אם יש לך מדיסון עכשיו פצוע, ואתה יודע, אתה רוצה לחסוך קצת. רגע, תשמרו את החילופים אוקיי. למדיסון להמשך. ניר פה מתעניין. אבל כבר יש לך את גורדון בעצם. לא משנה, אבל אני אומר, בוא נשמור את כן. העניין הזה של זה. אוקיי, אז אנחנו נדבר פה גם על שאר השמות בהמשך, שנדבר על התוכניות שלנו לשבוע ועל מה אנחנו מסתכלים. עוד אזכור אתה יודע, איזה, בואן, מיטומה, כולם החזירו. איזה רק 6-1, אם כבר הזכרת, אתה יודע. חזר מהפציעה ישר גנב. ללוז מעולה של פאלאס, רק 6-1. אפילו השיג את הבישול הזה למיטשל בדקה האחרונה שם, יכול להיות ממש מעניין. שמע, מסכים. ניר, הוא השחיל אותך יפה פה. השחיל אותך יפה. גנב פה את איזה מתחת לזה. טוב, יאללה, מגנים. יפה. מגנים. מקום ראשון בטבלת, מה זה מסודר פה? XGI, כן. כרגיל, מתי קש, אבל איפה הוא ואיפה הקש, תגידו לי. בן צריך אדם. להגיד שהוא כנראה כשיר. בוא נתחיל את השיח מזה, שהוא כנראה כן? כשיר והפציעה שלו. יודעים איפה אתה את זה מביא כבר? את המידע? אתמול, אני לא זוכר את הציטוט המדויק, אבל אתמול כאילו ראיתי בטוויטר... שמע משהו. לחשושים. שמעתי לחשושים. בן דוד שלי עובד אפסנאי זה אפס כן, אפס, זה היה נראה שם משהו, בברמינגהם. זה בכתף, כזה. יש משהו- להם יום חמישי אלקמר, אז אנחנו נראה, נקבל עוד מידע. אני חושב שהמצב שלהם באירופית מספיק טוב כדי שיש מצב שהוא לא ישחק בכל מקרה, אבל אני כן חושב כאילו צריך פשוט לשים לב. נראה אם הוא בספסל, יש גם מסיבת עיתונאים, 2 מסיבות עיתונאים, יהיה לך עוד לפני. אם הוא כשיר, אין מה להוציא אותו לפני פולאם ובורנמוט, יש לו בשלושה הקרובים. אבל אם הוא בחוץ, האופציות פה לגמרי פתוחות. יש כל מיני אופציות מעניינות מאוד. כן, אבל צריך להגיד שכאילו, בין שני המשחקים הטובים האלה יש לו גם את מנצ'סטר סיטי, אז כאילו אני מרגיש בנוח אם להוציא אותו אחרי פולאם, בידיעה שאתה יודע, אתה מוציא לפני סיטי, ואז תלוי מה אתה לא, רוצה. אין לו, יש לו טוטנאם. טוטנאם בלי רגע, טוטנהאם, בלם. אני רוצה שנייה להגיד את קאש בארבע הקרובים, זה פולאם בחמש הקרובים, פולאם בבית, טוטנאם חוץ, בורנמוט חוץ, סיטי בית, ארסנל זהו. בית. ב-15 חייבים להיפטר. אבל מעכשיו, 5 קדימה, כמה קלין שיטים במה שהקראתי? לווילה. וילה חלשים מאוד. כמה אגב. קלין שיטים? חלשים. כן, זאת השאלה. 1 גג 2. אני אומר 0 גג 1. אם יהיה פולאם אחד- בבית, בורנמוט חוץ. זהו, אם יהיה אחד זה פולאם בבית, כאילו... ולכן אני כבר אתן את הפריוויו, אני כן שוקל להציע את מתי קאש, נדבר על זה בהמשך בהרחבה, אבל אני לא חושב שזה כזה הזוי להוציא אותו, כי לא רק בגלל שהוא לא מביא את ההחזרים, דרך אגב שבוע שעבר הוא כאילו המגן וילה היחיד שהחזיר, בגלל שהוא פחות מעורב, הוא רואה כאילו במשחקים האחרונים זה פשוט, זה כבר לא נראה אותו דבר. והלוז מתהפך, אני חושב תחילת העונה זה היה פשוט, היית רואה אותו כאילו בתוך הרחבה. פשוט, בדיוק, זה כבר לא ככה, אופק. לפחות לא בכמה משחקים האחרונים.
כן, נקודה מעניינת. אני גם מסתכל על להוציא אותו מחזור הבא הכי מאוחר, כאילו. טריפייר, מטורף, אה? טריפייר, כל כן, משחק טריפייר. בית הוא שווה 9 נקודות, כאילו. צריך להגיד, המשחק הזה, ה-BPS ליין שלו היה מאוד נמוך באופן יחסי לטריפייר. הוא סיים על 24 BPS, וזה הספיק ל3 בונוס, כי אף אחד שם כי לא זה משחק התעלה קשוח, בין ברגע שתי שיש קבוצות קלין, גדולות. ברגע שיש קלין, אתה יודע שזה מינימום 2 בונוס לטריפייר, כאילו לא כן. יעזור, זה לא, כבר אבל עונה וחצי של דאטה. הוא בדרך כלל כאילו 30 פלוס ב-BPS, אני לא אומר את זה משהו רע, כאילו רע טוב, אני אומר שגם במשחק שכאילו הוא היה נמוך, אז שאר הקבוצה גם הייתה נמוכה, והוא כולם היה היו עם צהובים, הוא מזליסט, לא... אבל כן, הוא יכול ברן לקבל שם ירד צהוב דקה במחצית, 90. ואז לכן ירד, כאילו היה שני מגנים שלא היה להם קלין שיט שם. כן, בדיוק. הרבה דברים עבדו אבל לטובתו. מה צריך להגיד, המגן הכי טוב במשחק, כאילו בפער, ורואים את זה גם במחיר, הפער שלו מאחרים הוא פשוט... 7 מיליון כבר, וואו. זה המון, כן. כאילו למי שיש אותו, השאיר אותו בווילד כמו ניר, יש אותו, ולמי שאין, זה כאילו הכי קשה בעולם להגיע לשם. לכן זה היה חלק מהמחשבה להשאיר. מה שכן אנחנו אבל רואים... השאלה אם שחקנים כמו לסלס ושר יכולים לעבוד זהו, גיבוי המצב מספיק. של ניוקאסל ממש מעניין. אז כאילו מה שקרה השבוע זה שברן נפצע לכמה חודשים, המגן השמאלי. עכשיו, פתאום נהיה לך כל מיני בדג'טים כאלה נורא זולים שיכול להיות שהם יהיו אופציות. אז טריפייר יכול לשחק בשמאל, דבר אחד שהם יכולים לעשות טריפייר בשמאל, ליברמנטו בימין, או שלואיס הול ישחק בשמאל, והוא וליברמנטו בעצם יתחרו, כאילו, ישתפו דקות בשמאל, וזה קצת מוריד את שניהם מבחינת האופציה. לסלס כבר יש לך ב4 מיליון. אני ממש חושב לפני שמה שעלינו שאתם לשידור- רואים מחזק את טריפייר, כי אתה יכול לעלות טריפייר עם... לא צריך שיחזקו אותו. לא משנה, טריפייר אני כבר אומר, פה, אחי. אתה פתאום יכול עכשיו להיות עם לסלס, לצורך העניין, כממש שחקן פותח אצלך, ב-11, ב-4 מיליון, מה שבעצם מאפשר לך להחזיק שחקן ב-7 מיליון כמו טריפייר. כאילו, אני חושב שהפתיחה הזאת של האופציות דווקא מאוד מעניינת. אני כאילו יכול לעלות עם דאבל הגנה ניוקאסל של טריפייר ולסל. כן, זה מעולה. כן. אני גם שוקל דאבל הגנה של הסלס וליברמנטו, אם צריך לדבר גם על ליברמנטו, בעצם התחלת לדבר על זה עכשיו עמרי, שממש עכשיו היה משחק לפני שעלינו לשידור של ניוקאסל נגד דורטמונד, ליברמנטו פתח בכנף ואול היה מגן שמאלי, ובמחצית אול יצא וליברמנטו ירד. מה אנחנו לומדים מזה? לא יודע להגיד לך. כאילו יכול אולי להיות זה מראה שעוד שהוא מעדיף את ליברמנטו באמת בשמאל. כי גם ראינו, אגב, נגד, כשבר נפצע, יצא במחצית, אז כן. מי שנכנס זה ליברמנטו לשמאל. אז זה- ליברמנטו או בשמאל על הול, או בכנף, שזה כאילו וואו, זה יכול להיות מאוד מגן מעניין. ב-4-3. זה יכול להיות מאוד מעניין, אבל שוב, אני חוזר כאילו למקרו, וללוז הזה, הצפיפות, הבלגן, אני לא יודע אם אני יכול לסמוך עליו, אני כאילו מעדיף אפילו מישהו כמו לסלס שהוא יבש ומשעמם, אבל אתה יודע שכבלם הוא ישחק כל עוד אין מישהו אחר. טריפר כמובן, זה לא שאלה בכלל, כאילו פשוט הוא בשיח אחר מבחינת הכסף. שר גם יותר יציב, כאילו, ואם לא, אז אולי הייתי הולך כבר לקבוצות אחרות, שבהם כן יש נכסים מאוד אמינים ויציבים, כמו גיי, כמו מיטשל, שהם בערך באותו מחיר, ומציעים ערך הגנתי, לא כאילו קצת פחות טוב, אבל ממש טוב. באמת חבל שלא שמנו פה בטבלת מגני פלס. מגיע להם להיות פה. נדבר עליהם כשנגיע לקבוצה שלי. אוקיי. אבל זה כן, או זה בשוערים. הכיוון, כאילו. או בשערים. נקודה כואבת. נקודה כואבת מאוד. כן. אני לא אשכח על זה לעצמי כל הקריירה. אבל תשמע, זה גם אפשר לך את טריפייר. תסתכל על זה ככה. זה נכון. נכון, זה היית נכון. חייב לעשות ויתורים. זה הכל בגלל סאקה. הכל אני מאשים את סאקה. מי שלא בלופ, אז ניר ויתר על ג'ונסטון. בכאב רב, הוא היה אצלי כאילו עד בכאב ענק. יום שישי בערב. למה? טוב, צימקס לא פתח, מדאיג, מדאיג, אני אומר לכם. אני אמרתי את זה מראש, גם קלופ, כאילו התבססתי על מה שקלופ אמר, הוא אמר, גומז יכול לשחק בשמאל, וצימקס לא יפתח את כל המשחקים. עדיין, אני חושב שאם אתה מסתכל על כל טווח של 5 משחקים, צימקס יפתח ב4 מהם, אולי כולל אירופית, אבל עדיין. לא סגור, אחי, לקחנו את זה בחשבון. לא סגור, אני חושב שיכול להיות נגיד שנגד קבוצה כמו ברנטפורד, קלופ שוב יעדיף הגנתית לא, אני חושב יותר.
אני חושב שהוא יוצא לשחק יותר התקפי ולפתוח עם המגן השמאלי הטבעי, כי גומז היה סבבה, אבל מבחינת שטף המשחק ההתקפי הוא לא מה שאתם צריכים. נכון, בוא נגיד גם לא היה משחק טוב של ליברפול, אבל גם לא צימקס עלה. כשזה עלה, ספגנו גם, כאילו, אז כן. אני לא יודע... לא, זה לא נראה הרבה יותר טוב עם צימקס, אבל זה נראה יותר מסודר. מגן שמאלי, בעמדה של מגן שמאלי, בעוד שגומז הופך את זה קצת משהו לא ברור. אני כן מאמין שצימקס יפתח נגד ברנטפורד, אבל אני... קודם כל יש כאילו, להם ביום חמישי את האירופית, נבין מה קורה. הוא יפתח אחרי שהוא לא פתח צימקס, בליגה. אז אתה במקום מאוד בעייתי. הוא יפתח, הוא לא, יפתח אבל גם מה שקרה... וגם. במצב וזהו, בעייתי. לא, אבל מה שקרה בשבת האחרונה זה שגומז פתח גם וגם. אז כאילו, פעם אחת זה יפתח גם וגם, ועכשיו פעם שנייה זה צימקס יפתח גם וגם. צריך להיזהר מאוד עם ההנחות האלה, שמי שפותח באירופה לא יפתח בליגה, זה הרבה כן. פעמים לא... אבל לא גם באמת. עכשיו להגיד, זה פותח גם וגם פה, וזה פותח גם, זה על אותו לא, משקל. נטו מהסיבה שאני חושב שצימיקס הוא מגן שמאלי, המחליף של רוברטסון, רוברטסון נפצע, זה הזמן של צימיקס. גומז הוא איזשהו אילתור כזה שלא אמור להיות שם, זה לא העמדה הטבעית שלו. אז ברגע שאני חושב שצימיקס הוא הפריוריטי, הוא הבכיר שם, אני חושב שהוא יפתח 4 מכל 5. באיזשהו עולם, אם אומרים לי שקש בריא, ומדיסון בריא, ואלנד בריא, יש מצב שאני מסתכל לשם, על החילוף שלי, לצימקס. ב-4.6 מגן פותח תוקף של ליברפול. אבל לא, אל תשכח שאנחנו עוד ב-13, כאילו אחרי 13, אחרי הפגרה, זה כבר משתנה הסטטוס הזה, כי אנחנו כבר לא יודעים בשלב הזה מה יהיה. עד שרוברטסון חוזר, לא, גם דיברו על איזה 12 שבועות אם אני לא טועה, עד שהוא חוזר זה כאילו. בגדול נראה לי שפשוט צימקס כאילו כרגע, אני רוצה ממש לשבת על הגדר, כאילו אם יש לכם אותו, תשאירו אותו, תשחקו איתו. אם לא, לא הייתי קונה אותו עכשיו. זה פשוט מה שהייתי... הבנתי. וייס, בא לי לכבות לך פה את הוידאו על זה ששמת את דייר ברשימה. לא, אני שמתי את דייר כאילו כדי לדבר על ה... לא כאופציה להכניס, אלא כאיזשהו טופיק לדבר על באמת על ההגנה של טוטנהאם, שקצת כיסינו את זה. אוקיי, אז בוא נדבר על טופיק, ניר, טופיק, למה וייס לא עושה יותר טבלאות? אלק דייר. איפה גיי, תגיד לי, איפה גיי? תתפטר. צדק למיטשל, צדק למיטשל. שאלתי אתכם ואף אחד לא ענה לי בקבוצת וואטסאפ, אז זה מה שאתם מקבלים. יכול להיות מה שבישלתם. אוקיי, דבר על דייר. אז עוד פעם, לא שמתי אותו כאופציה לשקול להכניס לפנטזי, שמתי אותו כדי שנזכור לדבר על מצב ההגנה של טוטנהאם, ועל אולי אפילו לתקוף את טוטנהאם כהגנה. אני צריכים לדבר על זה, על וואנגי צ'אנג בקשרים. כן, מי שהכניס אותו לשפילד לפני שבוע כדי לתקוף אותם, אז עכשיו הוא מקבל את טוטנהאם. מקבל את טוטנהאם מוכנים לבולה, בלי הגנה שם. דייר, וואי, היה שם ששחקו עם דייר ואמרסון, זה היה קורע. שני בלמים. טוב, נקסט. נראה לי נתקע לנו. לא, אני פה. נתקע לנו יאללה, שוערים. לא, פשוט לא רציתי לעבור למסך הזה. כי אני רואה את השם שלי. לראות את השם. הלב שלי שבור. יאללה, דבר על ג'ונסטון. אין, ג'ונסטון, שמעו. ההגנה הכי יציבה בליגה מתחילת השנה. עלה למקום ראשון בשוערים. השוער ב4.5 שכולנו חיפשנו בתחילת העונה. ודיברנו על מי זה השוער הזה, אז הוא כבר היה אצלי ומכרתי אותו בשביל נזיד עדשים, שנקרא בוקאיו סאקה. ווואלה, שמעו, עוד פעם, כל פעם שהוא מביא את הקלין, זה בתוספת של סייבים, זה בתוספת של בונוסים, התקפית הקבוצה הזאת די חלשה, מה שאומר שכאילו הבונוס שם נשאר הרבה לצד ההגנתי, כשהם שומרים על הקלין. בהזדמנות הראשונה אני חוזר. שמע, בווילד ב-30. לא, הוא באמת מדהים, ההגנה של פלאס באופן כללי, כאילו, מה שצריך להגיד עליהם, זה שהם מביאים את הקלין במשחקים הקלים. שזה... ועכשיו יש להם אברטון בבית, אחי. זה קלין על הרצפה. זה כאילו... כן, ואני, העיניים שלי כאילו על להביא שתי שחקן הגנה של פלאס, אני לא אשקר. במקום קש, אתה אומר. כן, כאילו אנחנו נגיע לקבוצה שלי, אבל באופן כללי, כאילו אם עכשיו הייתי מחפש שחקן הגנה סלש שוער, הייתי מסתכל לשם.
זה נראה כמו מקור מאוד אמין. מעל ניוקאסל, אבל מעל ניוקאסל? רק בגלל הלוז, כאילו, לשלושה הקרובים יותר דחוף לי להביא פלאס. גם תחשוב, כאילו, שחקני הגנה שלהם כאלה עתיקים כאלה, 3 משחקים בשבוע, אתה רואה את אותו ליינאפ בדיוק, אין להם איזה ריג'נים על הספסל שיעלו במקומם, אין, זה יהיה לך וורד, אנדרסון, גיי, מיטשל, מעכשיו עד סוף שנה, לא משנה כמה משחקים אין להם בשבוע, לא משנה מה מומי. אז אתה יכול לסמוך עליהם בהיבט הזה. ובאמת, כמו שאמרנו, הלוז, כאילו, וואו. בוא נקריא אותו כאילו לטובת אברטון בבית, לוטון בחוץ, וסטהאם בחוץ ובורנמוט בבית. וסטהאם שמאוד מאוד נחלשו, זה לא... מה שאמרת וסטהאם פה זה שלך. 2 קלינים לפחות, כאילו. זה מדהים. במינימום, זה מדהים. במינימום. כן, אז למה לא? והם זולים, כאילו 4-6 גיי, 4-6 מיטשל. טוב, עכשיו אנחנו בשוערים. חוץ מג'ונסון יש עוד מה לדבר. אפשר לדבר על כן. אריולה שהוא עם יש לי קלין מישהו. שיט אחד, וכולנו איתו בגלל שהוא עצר פנדל במחזור 2 או משהו כזה. עזוב. אז באמת, זה מה שרציתי לדבר עליו בטבלה של ה-XGC, אם אתה יכול לחזור שנייה, כן, בטח. של ההגנה, אז אם אתם מסתכלים בתחתית של הטבלה הזאת, אז יש את כל ה-usual שפילדים. suspects, החשודים המיידיים, כל הבורנמוט, שפילד, לוטון. ומי הבא בתור? אחריהם ההגנה הכי גרועה מבחינת XG, וסטהאם. וואו. שזה כאילו אפילו יותר גרוע מברנלי ופולאם. כן חייבים להגיד שהלוז ביי. הטוב שלהם מתחיל עכשיו, בדיוק עכשיו ל-4-5 הקרובים, כזה. הם כבר סוג של באמצע כזה, היה להם כבר אברטון וברנטפורד, שזה גם כאילו משחקים על לא, הנייר. ברנטפורד בחוץ זה בליגה שלהם. זה לא קל, זה בליגה שלהם. ברור. זה בליגה שלהם אבל, כאילו אתה מצפה מהם ליותר. והם באמת מעמידים מספרים. בוא נגיד, אני ארצה לראות עכשיו ב-4-5 הקרובים, איפה שבאמת יש להם לוז ירוק, פתאום שהם קופצים עכשיו למרכז של הטבלה הזאת. זה יגרום לי להבין שזה מאוזן. אני אגיד כי אני לך לא משהו, מצפה מהם להיות בטופ, אני מצפה להיות באמצע איפשהו, כאילו, מלכתחילה. אני חושב שיש קייס חזק מאוד. שוב, זה משעמם וזה אפור, אבל יש קייס חזק מאוד להיפטר מאריולה במחזור 15, ולהביא את פלקן, או עם סטרקושה יתפוס את המקום בהרכב בינתיים, כי לברנדפורד יש את שפילד ואסטון וילה, ואז כאילו כן ובלנק ב-18, אבל אם אתם הולכים בדרך של הפריעית, או אם יש לכם שוער שני שמשחק, אז ב-19 זה וולס, ב-20 זה כפול, ואחרי זה נוטינגהאם פורסט בבית, וגם פשוט אנחנו רואים שהריולה לא מביא את הנקודות, כאילו, אז אם זה יימשך עד אז, אני אחפש למצוא את הדרך להשיג את ה-0.3 שצריך ולהעיף אותו. כאילו, כי לא בא לי לקבל כל שבוע 1 ו-2, כאילו באיזשהו מקום אני רוצה נקודות מהעמדה הזאת. ואז זה ללכת רק לג'ונסטון. גם, כמובן. כן. חוזר אוקיי, טוב, מבחינה הזאת, אני יודע, בשוערים פלקן נפצע, אז מי שהלך לסטרקושה... אבל הבנתי שזה סתם... כנראה לא רציני. הבנתי. כן, זה רגל עץ. וטרנר סופסל מסיבה טקטית, לא פציעה, ובצדק, הוא היה ממש חלש, ולחודימוס, שהם הביאו אותו, אני חושב, מההתחלה כדי להיות שוער ראשון. שמר על שער נקי נגד וילה. ניצחו את וילה 2-0, די ודאי שהוא ימשיך לפתוח, אז מי שהיה לו אותו ככה שוער שני, לא לבנות עליו. לא, זהו, טרנר... גמר את הסיפור. מי שהתקמצן בווילד כמוני לסטרקושה, כי לא יכול להרשות לעצמו את טרנר, בסוף מקבל את השוער המחליף. זה לוקסוס של גיימוויק 10, כי אני בגיימוויק 8 הייתי חייב להשאיר את טרנר בשביל לפתוח איתו נגד... לוטון שם, כן. והם ספגו 2 גולים. כן. טוב, יאללה, בוא נתחיל לדבר על התוכניות שלנו לשבוע הבא. אז נתחיל עם הקבוצה שלי. אני כן יקריא בשלב הזה, אריולה בשער, קש, טריפייר וצימיקס בהגנה, סאקה, גורדון, סלאח, מדיסון ובואן, קישור של 5, ו2 חלוצים, ווטקינס ואלנד, 0 בבנק ו2 חילופים ביד. אז כשהגעתי למחזור הזה, אשכרה לא ידעתי מה אני הולך לעשות, עד יום, כאילו ביום שבת לא ידעתי מה אני הולך לעשות פה, חשבתי, לא יודע, צימיקס לגיי, כל מיני דברים ברמה הזאת כאילו, ועכשיו, כמו שאפשר לראות, אני עם 3 דגלים, אלנד כבר, אנחנו יודעים שהוא פתח היום בצ'מפיונס והדגל הזה לא רלוונטי, קש, כמו שאדיר אמר מקודם, זה כנראה משהו לא רציני, וגם מדיסון, לא משהו רציני. מצד שני, שני הדגלים האלה על קש ומדיסון,
בעצם סוג של סגרו לי את ההחלטה שאחד או אפילו שניהם, אני לא פוסל את זה, יצאו. בגלל הדגלים, בגלל מה שאדיר אמר, שאנחנו הולכים להיכנס לתקופה של עומס של הרבה משחקים, ושני השחקנים האלה יש להם רקורד של פציעות, ועם הדגל זה כבר מספיק לי, וכדי לא לשרוף חילוף, אני אוציא אחד משניהם. דיברנו מקודם, אני לא רוצה לחזור כאילו על כל האופציות הרלוונטיות, אבל אחד מהדברים שאני הכי כרגע חושב עליהם, זה לעשות מדיסון לאיזה, מי שווייס גנב שם, גם לוז נהדר, גם טליסמן של הקבוצה, וכן, נראה לי כמו מהלך טוב, שגם ישאיר אותי עם איזה 1.5 מיליון ביד, או אפילו יותר, שאני אחר כך יכול לעשות איתם במקומות אחרים. זהו, מה נראה לכם? אני מסתכל על הקבוצה שלך, ואם כולם קשירים, זה באמת נכון, קשה. כביכול לשרוף חילוף, אבל כן, מדיסון לאיזה זה מהלך טוב, גם אם מדיסון קשיר, כי זה באמת מפנה לך כסף, אתה מביא נכס די טוב. זה יכול להיות גם מתומה, דיאבי, you name it, כאילו. דיאבי לא הייתי מביא עכשיו, כי אם כבר הייתי נפטר משחקני וילה, אבל נכון. כן, כאילו, מתומה, או להפוך את העמדה הזאת באמת לעמדה שאמבואמו, אתה לא תרצה את אמבואמו, אבל כאילו למי שמאזין לנו ונמצא במקום הזה, יכול לחשוב על הספוט הזה כספוט שאמבואמו יכול להיכנס אליו בהמשך. אני רוצה לתת לא, עוד לא. אופציה. לא עכשיו, לא עכשיו. איזה פה עכשיו לצורך העניין, ואמבואמו במחזור 14, או... הבנתי. אתה יודע. אני רוצה לתת לך עוד שם שלא דיברנו עליו בכלל, ניר, אולי יעניין אותך, או מישהו מהמאזינים ככה שרוצה פאנט מגניב מאוד. הקודוס ברוך הוא. הופה, אבל אני קודוס. כן עם בואוין, צריך להגיד. נכון, נכון. אולי לך זה פחות מתאים לא להכפיל על וסטהאם, שדיברנו עליהם, אני חושב ניצחון אחד בשבע האחרונים. נכון. אבל התקפית הם עוד בסדר, הבקיע שער מדהים נגד ברנטפורד, וואו, באמת וואו. בישל גם, נראה שתפס מקום בהרכב, פעמיים 90 דקות, שחקן, מי שגם מכיר אותו מלפני והקו, מיליון פחות מבואוין, שככה אין לו ורוצה איזה כיסוי. וואלה, לא הכי גרוע שיש. בכלל לא, כאילו, צריך להגיד, הוא לא בורח בבואוין בכלום, בואוין לא על פנדלים, לא על נייחים, כאילו, ושניהם משחקים בעמדות התקפיות, אז כאילו, אין ביניהם הרבה הבדל. אני חושב שברמה האיכותית יש הבדל, ואני כן הייתי הולך עם אתה יודע, יש לך פה גם משהו כאילו עם תו תקן, זה סחורה מוכחת, כאילו, בואוין. כן, לא, בואוין כפרה עליו, אני גם איתו ואני מאוד נהנה ממנו, זה... כן. הוא הרוויח את המקום שלו כנכס פנטזי יציב ואמין, הייתי אומר. הוא אשכרה הטליסמן שלהם, אפשר ממש להגיד את זה. כן. אבל בתוך הקבוצה של ווסטהאם, כאילו צריך להגיד, בסטאפ שלהם, על המגרש אין הרבה הבדל מבחינת המיקומים שלהם, מסכים. וכמה שניהם מסוכנים, כי כאילו גם הגול של בואוין הגיע אחרי החבצה מטורפת של קודוס מהחמש כזה, וכאילו קודוס יחל בכיף סיים שם. מה שכן, בואוין ישחק 90 דקות כל ערב, קודוס אני לא אופתע אם מחזור הבא פורנלס פותח במקומו, סתם ככה, הכל יכול להיות. כן, לא, הוא לא פתח כאילו עד לפני המשחקים, אז ברור שאתה צודק. אוקיי, אז זה אני... חוזרים לנקודה שדיברנו עליה, איזה יושב בול למה שדיברנו, כאילו למשחקים הקשים, לשלושה משחקים בשבוע, איזה זה שחקן מושלם לסצנריו הזה. מסכים, ועוד מעט גם יחזור שם אוליסה, והם יתחברו יותר התקפית, ויש להם לוז נהדר, אז כאילו... לגמרי. מגניב, אז זה הכל עוד פתוח, אני אהיה חייב להקשיב למסיבות עיתונאים, זה ילך עד הרגע האחרון, עד הדדליין פה, אבל כן, אני כבר די צמצמתי להבין שזה או קש או מדיסון, ודיברנו בהרחבה על האופציות שיש במקום. מי מהם שיהיה אפילו בספק, כאילו. בדיוק. וייס, אליך. כן, אז הקבוצה שלי, אני עם אריולה בשער, צימיקס, קש וגבריאל בהגנה, קשרים גורדון, סאקה, סון וסלח, הקפטן כרגע על סלח, אבל מאוד צמוד עם סאקה בעיניי, אני כאילו כנראה אלך עם זה עד לרגע האחרון עם ההתלבטות הזאת, ובחוד, אלנד, ווטקינס ואלוורז, על הנייר... נראה ממש טוב לדעתי, הרוב משחקים בבית, משחקים קלים, אבל אמרתי את זה גם שבוע שעבר, אז מה אני יודע. תוכניות, אז אם קש לא קשיר... רגע, כמה חילופים? כולם עם שני חילופים מהשבוע. שני חילופים, 0.0 הגול בבנק, כי השתמשתי בווילד עד הסנט האחרון. אז התוכניות שלי עם קש לא קשיר, או אפילו בספק, רק בשביל התירוץ, אתה יודע, לא לשרוף את החילוף,
אני מתכנן להחליף אותו למגן ניוקאסל. מה, כאילו לסלס, כאילו. כנראה זה יהיה לסלס, כן. אני לא בטוח, אין לי עדיין ביטחון בליברמנטו, למרות שראינו אותו מועדף על אול בשמאל, וגם יכול לשחק ווינג, כאילו כנף ימין, שזה מטורף למגן ב-4-3, אבל עדיין הייתי רוצה לראות את זה יותר לפני שאני הולך על שם, אז זה כנראה יהיה לסלס, זה גם חוסך המון המון כסף. וגם ניוקאסל הגנה מעולה, דיברנו על זה, וגם בא לי ממש בטוב ברוטציה עם המגנים שקיימים אצלי, הסתכלתי ככה במחזורים הבאים, עם מי אני פותח, וזה כל פעם יוצא ממש טוב עם ניוקאסל. את מי אמרת שאתה מוציא? אם קאש יהיה בספק או לא כשיר, אז הוא. ואם הוא כשיר? אם הוא כשיר, אז ההתלבטות השנייה שלי כדי באמת לא לשרוף חילוף, זה להוציא את אלוורז, טיפה מאכזב, כאילו, בזמן האחרון, בשני מחזורים האחרונים. אלוורז, צריך לדבר על זה טיפה אולי, 13 שערים אחרונים של סיטי בכל המסגרות, הוא לא מעורב, לא בישל ולא הבקיע. 8 מתוכם, אמנם הוא היה על המגרש, לא היה בכל המגרש, אבל עדיין 8. צריך להגיד שזה 2 משחקים פחות או יותר. כאילו, אני לא רוצה להגיד כמה בליגת אלופות, אבל כרגע הוא לא פתח והוא לא נכנס גם. כאילו, לא, אין לי ספק שהוא יפתח, השאלה אם כאילו לשני מחזורים הבאים זה באמת כאילו אם הוא 4XG נגד יונייטד והוא לא בישל ולא הפקיע, כאילו, וואו. אתה צודק שכאילו, אם עכשיו אתה מסתכל על הקבוצה שלך, אז כן, הוא האופציה הכי, אתה יודע, אולי צימקס, מי שיש לו לבטים, אבל רציתי לשאול אתכם, אתה חושב שזה משהו שהשתנה או שאני מגזים, כאילו, זה שני משחקים, כאילו, תירגע? לא, אני לא חושב שמשהו השתנה, אני חושב שזה פשוט כאילו סטטיסטיקה שתתיישר, ויכול להיות פשוט האובר פרפורמנס של תחילת העונה מתחילה להתיישר. כן, והוא ימשיך לשחק, הוא ימשיך לכבוש, הוא ימשיך להיות מעורב. אני אוהב את זה מאוד שהוא לא מעורב היום בליגת אלופות, כאילו הוא מראה לי שהוא שומרים אותו לצ'לסי ולמשחקים היותר קשים. אנחנו נראה אותו ממשיך לשחק. כאילו אם אני מדבר עליו כאופציה אם הוא טוב או לא, כן. מה יש לך במקום אבל? זאת השאלה. זהו, בקבוצה שלך... כי אין לך לעלות למעלה, רק לרדת למטה. כן, אז פרגוסון. שני מחזורים, דיברתי על זה. פורסט ושפיל. פה נכנס לשיקול מה שאמרתי בתחילת הפרק, שזה אומנם מאוד רחוק, מחזור 18 הבלנק, אבל אם אתה, ואני גם עם אלוורז, ואני חושב בכיוון של פריד במחזור 18, אז אני כן רוצה להשאיר את אלוורז וליהנות מהריצה הזאת של סיטי, מה שאחרים לא יעשו. כמו אנשים כמוך שיוותרו עליו עכשיו ובצדק, מסיבות נכונות. אבל זה כן משהו לקחת בחשבון. אני כן ארצה אותו ממחזור 14, לכל הפחות. יש להם טוטנהאם בבית שהם יהיו עדיין בלי שני הבלמים, כי רומרו, זה הרחקה ל3 משחקים, הוא קיבל את האדום הישיר, והפציעה של ון דה ונט שהיא נורא רצינית. אז ל-14 והלאה אני ארצה אותו חזרה, זה באמת נטו, כאילו, אם לעשות את הפאנט הזה לשני מחזורים. לא הייתי חושב על זה בדרך כלל, אבל פשוט יש לי שני חילופים, ואם קש עכשיו מוגדר כקשיר, אין לי מה לעשות. פשוט אין לי מי להוציא, אני לא אוציא, לא את סאקה, לא את סון, לא את סלאח, לא את גורדון לפני בורנמוט, לא את ווטקין. כאילו, אין לי חילוף לעשות פשוט. אגב, יש לי בשבילך דעה, כאילו, אולי קצת משהו לא פופולרי, אבל אתה כן יכול לפתוח עם גיי במקום צימקס ולהוציא צימקס. כאילו... אגב, אני בדיוק באתי להגיד שאני, לפני שעוברים מהקבוצה שלך טיפ שלי, גיי פותח לפני צימקס ולפני קאש. לא לפני קאש, פולאם בבית. פולאם בבית לווילה. פולאם לא זונה, היא לא זונה. לא, וילה בבית אבל זה... וילה בבית טובים, לא יודע. אני הייתי גיי נגד אברטון בבית, אז היה עדיף לך כבר להחזיר פה שחקן ב-3-9 אם אתה לא פותח איתו בפיקצ'ר הזה. לא, הוא יבוא לי בהמשך ממש טוב, גם בא לי מצוין מחזור קודם, בין היחידים שהחזיר. אבל לא, צימקס אני... עוד פעם, מגן, פותח של ליברפול בווליו כזה מטורף, אין סיכוי שאני מוציא אותו או לא פותח איתו. אנחנו מדברים פה על לוקסוס, כאילו, כל מה שאתה עושה פה זה לוקסוס, אתה במצב... כולנו, כן. כל עוד כולם קשרים, בדיוק, כל עוד כולם קשרים, אז כאילו, מה שאתה לא תעשה זה סבבה. זה לא חייב לעשות, וזה לא, כאילו, חייב לא לעשות. זה סבבה לגמרי. יאללה, אדיר, בוא נדבר על הקבוצה שלך. טוב, אתם זוכרים שבפרק הקודם אני חלתי לפציעה. אמרתי, אני מקווה שמישהו ייפצע לי כדי שיהיה לי מה לעשות, אז קיבלתי 3 דגלים נוספים, חדשים, בנוסף לצ'וקומקה שנרכב שם בספסל. למזלי, דן ברן סיים את הסיפור. סיים את העונה. כאילו מישהו סיים את החודשיים הקרובים, אז יש לי כבר מישהו כאילו שחייב לצאת.
יש לי שני חילופים כמובן באפס בבנק, מיישר איתכם קו. כרגע אני מסתכל ככה, בשני המחזורים הקרובים, להוציא את ברן, קאש ולמפטי, ולהכניס או שני שחקנים של פאלאס, שזה יהיה גיי ומיטשל ולסלס, או שזה יהיה רק גיי או מיטשל וליברמנטו ולסלס. ליברמנטו כנראה לא יהיה. שלושה חילופים הגנתיים, רק לפני כמה מחזורים דיברנו על כמה לא שווה לעשות את החילופים בהגנה ולרוץ אחרי התקפה. במיוחד לא במעברים של שחקנים מ-4.2 ל-3.9, כל מיני כאלה מעברים. אני מסתכל פשוט על שאר הקבוצה שלי, ואני לא רוצה לגעת באף אחד מהשחקנים, עד מחזורים מסוימים. במחזור 14, אחרי שסיימתי את שלושת החילופים האלה שאני חושב עליהם, אז אני פשוט עושה בואן לאמבואמו, ואז הסתכלתי, כאילו 15-16 אני שוב, כאילו אני חופשי לעשות מה שבא לי, יש שם לוז טוב לכל השחקנים שלי, כאילו המצב נראה סבבה. אם אתה הולך בכיוון שאני חושב ללכת בו, של הפריד 18, ואז אני גם שומר את אלוורז, אין לי בעיה להוציא את קאש במחזור הבא, אין לי בעיה להוציא את ווטקינס אחרי זה, כי אני מקבל אותם בחזרה ב-18 בפריט. אז זה הכיוון שלי כרגע. המחזור ככל הנראה, כל עוד קאש כשיר, אני אכניס או את גיי או את מיטשל, מי שאני חושב שלא יעלה במחיר עד שבוע הבא, במקום דן ברן, נעשה רק חילוף אחד. במחזור הבא אני כבר אוציא את קאש. שניהם זולים יותר ממנו? וואלה, לא ידעתי. מי? מקאש? כן. מיטשל וגיי. כן, שניהם 4.6. לא מקאש, מברן. כן, ברן גם 4.6. כאילו הוא 4.7, אני קניתי ב-4.5, הוא שווה לי 4.6. זה גם זמן טוב לעשות את החילוף, להרוויח עליו את 0.1. עוד דבר אחד שמעניין בקבוצה שלי, זה למפטי בספסל. עכשיו, למפטי חזר לסגל השבוע, והוא לא שיחק בשבת נגד אברטון, הוא יושב על הספסל. אם תהיה אינדיקציה שהוא פותח במחזור הזה, שפילד יונייטד בבית, זה אימא של הפיקצ'ר טוב, הוא יכול לפתוח שם בכנף גם מבחינתי, הוא יכול להיות שם כאילו שחקן התקפה לכל דבר בעניין, ויכול להיות שאני פשוט יאמר איתו, שכאילו... אבל לך תדע. אני כנראה שאני לא הולך לשם כי לא שווה את הסיכון, גם השבוע... אגב, כל דקה שהוא על המגרש הוא זהב של פנטזי. כל דקה שהוא על המגרש, ברור. מאז ומתמיד היה. תשמע, גם האופציות שאני מדבר עליהם... אקס לייבלי, זה הומצא עליו. האופציות שאני מדבר עליהם, שזה גיי, מיטשל ולסל, זה אופציות כאילו אפורות ולא סקסיות, כאילו, ויכול להיות שפעם אחת אני אגיד כזה, יאללה, קוסומו. נגד שפילד בבית, זה הזמן, כן. מעניין. שני דברים שאני רוצה להגיד לך, אגב, אם תהיה אינדיקציה שונה, שסטופיניאן פותח, אני כמעט בטוח שאני אעשה קש לסטופיניאן. כולנו, שולח אותנו לפינת המחשבות, כן, כולם הולכים לפינת המחשבות. כולנו משנים תוכניות. אני רוצה להגיד לך, אבל אדיר, אני באופן אישי הייתי הולך על דווקא הגנת ניוקאסל ולא פאלאס, למרות שכאילו, אני יודע, אתה כזה בלי פאלאס ורואה אותם שומרים על קלין וכזה בא לך את מה שלכולם יש ואין לך. אני הייתי נשאר עם הניוקאסל, אני חושב שהפיקסטורס שלהם underrated, ניר גם דיבר על זה, משחקי בית זה תמיד טוב, והמשחקים הקשים שלהם הם בבית. אני רוצה לענות לך לפני שאתה עובר לנקודה הבאה, במשפט. שאני כן, אני לא אומר שאני לא מסכים איתך, אני חושב אבל שאם אני עושה חילוף אחד השבוע, עדיף לי שזה יהיה פאלאס ולא לסלס או ליברמנטו, כי אם אני נתקל לטווח ארוך עם השחקן הזה, אז עדיף לי שזה יהיה גיי או מיטשל שבטוח משחקים גם בלוז הקשה, כי לסלס פתאום יכול כאילו, אתה יודע, לאבד את המקום שלו לבוטמן שיכול לחזור בעוד חודש נגיד, אני לא יודע את זה, ואני כן מעדיף עוד שבוע של מידע. יכול להיות שבזמן הזה אני... אז הנקודה השנייה שלי באמת מתחברת גם לזה. דיברת אפילו על דאבל הגנת פאלאס, אז אני רוצה להגיד לך שעוד ממחזור 16, שזה כבר עוד 4-5 מחזורים מעכשיו, יש להם ריצה של ליברפול, סיטי, ברייטון, צ'לסי, ברנטפורד, אבל זה רחוק. כאילו אין מצב שאתה... בעיניי זה סבבה לעשות עכשיו מהלך. הוא דיבר על 2-3 מחזורים הבאים לעשות כאילו דאבל הגנת פאלאס, כאילו... פשוט להתלבש על זה לשניים שלושה קרובים ולהפשיט. לא, אחד אני אוציא לקראת כל מה שציינת, ואחד ספסל. כמו שאתה עשית עכשיו עם גיי, שהוא אצלך אופציית ספסל. כאילו אני חושב שפשוט פאלאס ב4.5, כל אחד מהם שתחזיק, זה אופציה טובה ללונגרן גם, במשחקים הטובים לפתוח איתם. סבבה לגמרי. מסכים. יאללה, בוא נעבור לשאלות. דווקא לא היה לנו הרבה שאלות היום. מאז המלחמה ירד כמות השאלות וזה מובן. טוב, אז סילבר לונג, שהכינוי שלו בטוויטר זה
אני לא אענה לשאלה הזאת. הוא גם, זה מקום 20K או משהו כזה. אז קודם כל נכון. שפו, ראיתי אתמול בזה. נמאס לי מחילופים בהגנה, מונע ממני את היכולת להתפרע. תנו לי שחקני הגנה נורמליים שעולים בהרכב. אז האמת, בילינו הרבה מהפרק הזה. אדיר אמר מקודם, השחקנים של פלאס זה שחקני הגנה יציבים, קבוצה הגנתית טובה שבפיקצ'ר קל אפשר לסמוך עליהם, והם ישחקו 90 כל משחק, גיי, אנדרסון, מיטשל, אחלה אופציות בעיניי, להסתכלות כזאת של לתקוע אותם בהרכב ולפתוח איתם במשחקים הקלים. לגמרי. דיברנו על זה המון. מגניב. מוציא את טרנט וג'יימס וורד פראוס, אני רוצה להכניס את סאקה, השאלה היא מי במקום טרנט, צימיקס, סליבה או בן ווייט? עם בן ווייט אני נשאר בלי כסף בבית, זו שאלה של אליה צידקרי. סליבה. צידקני. סליבה, האמת, הוא לא היה בטבלה של המגנים, אבל אני לגמרי, שוב, אם אני חוזר לסנריו שקש בספק, סליבה זה אחד מהטרגטים שלי שם בעמדה הזאת. שוב, אחלה לוז ב3-4 הקרובים, ומה שדיברנו ברמה ההתקפית על ארסנל זה נכון, ברמה הגנתית ארסנל לגמרי יציבים, לגמרי חזקים, ובמשחקי בית קלים אני מאמין בהם עדיין, אז כאילו... השאלה אם לא עדיף לשמור את ה500,000 וללכת גבריאל, או שהוא כאילו ממש פוחד מהרוטציה? אני אישית ילך לסליבה במקרה כזה. יכול להיות שכאילו אם היה לי 4.8 אז כן הייתי לגמרי שוקל להביא את גבריאל, אבל כן יש את המקום הזה שמישהו יכול לעלות עכשיו כולנו עם גבריאל, וזה קצת... צריך להגיד על סליבה, סליבה השחקן היחיד של ארסנל ששיחק השנה את כל הדקות בליגה. הוא הבלם לא הבכיר של בליגה, אם אני לא הקבוצה, טועה. נקודה. כן, אין ספק. כן. הוא מאוד יציב, זה set and forget. אני גם אוהב את זה. כן. אוקיי, ליאם טוחמן, כמה נחוץ להכניס את סון בשלב הזה, או שאפשר להמתין כמה מחזורים? אני אין לי את סון, אז תענו על זה אתם. בעיניי סון זה שחקן של להכניס לקבוצה ולשכוח ממנו. אני חושב שהוא הולך כאילו להתמודד על כדור הזהב, על הטופ גולדסקרר השנה, קשר, שחק בחוד, טוטנהאם קבוצה התקפית נגד כל קבוצה, הם יכולים להבקיע גול, פשוט להכניס באיזשהו שלב, מתי שמסתדר לך, ופשוט לשכוח ממנו ולשמור על טווח ארוך, ולא לחשוב על להוציא. זה בעיניי הסוג של השחקן. כן, זה גם הסיבה שאני בזמנו הבאתי אותו על חשבון סאקה במחזור 4 או 5, כי זה מסוג השחקנים שאתה יודע שאם זה, וכשהוא משחק בשפיץ של טוטנהאם, כשציינת שהיא מאוד התקפית ומאוד יצירתית, אז זה. פשוט להכניס אותו ולשכוח כן, כאילו, לא אומר במינוס עכשיו, אבל לייצר לעצמך את המצב שבו אתה יכול להכניס אותו, כי הוא כן שחקן שצריך להיות בגוף. גם הבקיע שער שנפסל במילימטרים שם. נכון, על הכתף. כן. אוקיי. סגב שואל, זו הקבוצה הנוכחית, הוא צירף תמונה, אבל לא משנה, השאלה פה היא כללית. לוחץ ויילד, כרגע אלו התכנונים שלי, מחשבות. בגדול הוא שואל פה, האם זה שבוע ללחוץ בו ויילד, או האם לדחות, ואם כן, אז כל הקבוצות שדיברנו עליהן במהלך הפוד, עם הלוז הטוב, והקבוצות שבאמת דיברנו עליהן, הן באמת גם הקבוצות שרלוונטיות לוויילד, וכמובן, אם זה וילה, אם זה ליברפול, אם זה... נו. ארסנל, פלאס, ניוקאסל. ניוקאסל. לגמרי. אז בעיניי זה כאילו, קודם כל זה מאוד תלוי קבוצה, ונורא קשה לענות את זה בלי לראות את הקבוצה, אבל אנחנו ניכנס לטוויטר ונענה לך על הקבוצה. אבל באופן כללי, אם אתה יכול, כאילו, והקבוצה לא נראית רע, ואתה יכול לשמור את הוויילד, אז דיברתי על זה טיפה בהתחלה, הייתי שומר את זה פשוט לשרוד עם הוויילד, ועדיין להחזיק את כל הסיטי וברנפורד משני הצדדים שלו, וככה גם לשמור את הפריט להמשך. מגניב. אוקיי, אלזה הבן, עידו רוטמן, אחרי מחזור של 13 נקודות, דיברנו על מחזורים קשים, חברים, 13 פאקינג נקודות, ואולי 3 שחקנים פצועים, לאיזה כיוון לדעתכם לקחת את הקבוצה? יש חילוף 1 ו-0.7, בדרך כלל אנחנו לא שמים תמונות, אבל כן צירפתי, כי יש פה כמה דילמות מעניינות. אנחנו לא רואים את רואים בערך. תסתכלו טוב. ואני רוצה שכל אחד מאיתנו ייתן את החילוף שלו. יש לו חילוף 1 ו-0.7 בבנק. אני אתחיל. אני הייתי הולך
דאגלס לואיז לגורדון. גורדון שיחק היום רק מחצית אחת בצ'מפיונס, וכמו שווייס אמר מקודם, הוא החלוץ גיבוי של ווילסון כרגע, הוא ישחק דקות מסוימות גם בעמדת החלוץ. האייפ מבחינתי על דאגלס לואיז הוא לא מוצדק, ולגמרי הייתי הולך על שחקן שהוא out of position, חלוץ, קשר התקפי באזור הזה. אני רוצה להוסיף שמן למדורה, מה שלא רואים בתמונה פה זה את הספסל שלו, ובספסל יש לו חילוף ראשון את מתי קש, וחילוף שני את אלמירון. וחילוף שלישי את דן ברן, אם אני לא טועה, נכון? את דן ברן, נכון. אז הוא יכול גם לעשות דן ברן למישהו, ואז להכניס את הבן אדם הזה במקום למפטי. יש הרבה דברים שהוא יכול לעשות. תן מהלך אחד, אדיר. קודם כל הייתי פותח עם קש כל עוד הוא כשיר לפני זינצ'נקו, אני לא חושב שזינצ'נקו זה אופציה, כאילו יש סיכוי שהוא לא יפתח וייכנס. ברן לי בבית. לפני למפטי. הוא לא נעוץ, כרגע במקום למפטי, אבל יכול להיות שפשוט במקום ברן הייתי מכניס שחקן קריסטל פלאס ופותח איתו ליד השחקן של זה. יש לו 0.7, הוא יכול במקום ברן גם לעלות לכל מיני, הוא יכול לעלות לסליבה, שדיברנו עליו, הוא יכול לעלות... אתה יכול לעלות לשר. שר, בדיוק, הוא יכול לעשות הרבה. אז אוקיי, וייס, מה איתך? מהלך אחד? אני מאוד מסכים איתך על לואיז לגורדון, אם הוא רוצה, אתה יודע, לעשות חילוף התקפי וממש לתקוף את המשחק הקרוב, גורדון יכול לשחק חלוץ נגד בורנמוט, במקום לואיז זה יכול להיות פצצה. עם חילוף הגנתי, העדפה שלי היא ניוקאסל, ללכת על זה לסלס לפני פלאס. אם הוא רוצה ללכת על הגנתי, אז באמת במקום ברן. סך הכל קבוצה שאני אפילו טיפה מקנה בה, יהיה לו ריגושים השבוע. דרווין, פרגוסון, דיאבי, סון, יש פה קבוצה מעניינת. אמרנו את זה גם שבוע שעבר. הוא הביא 13. סתם, לא, אני ידעתי ששבוע זה יהיה קשה. אמרתי את זה גם בפרק הקודם, אתם יכולים לחזור. כל השחקנים היו בחוץ, כל השחקנים הפופולריים שיחקו בחוץ. אהלנד ואלוורז לבד יכלו להביא 50. נכון. מה שקרה שם זה לא יאומן. תודה על השאלות, חברים. יאללה, עם זה אפשר לסכם. היה לי תענוג כרגיל, חברים, שיבואו אלינו רק מחזורים טובים יותר. שלא נשתעמם מול הטלוויזיה כל שלא נדע עוד מחזור 11. שלא נדע עוד מחזור 11, כן, זה היה נוראי. אני מקווה שהשבוע כולנו נקבל פיצוי יפה וחץ ירוק כבה ושמן כזה. פשוט מגיע לנו. יאללה. היה תענוג חברים, תודה רבה. לילה טוב. להתראות, ביי ביי.